שלום לכם, אנחנו נתחיל עוד 2 דקות, עוד מעט נכניס את האנשים גם. היי, בוקר טוב. בוקר טוב, צהריים. אני עוד בבוקר. שלום, שלום. מה קורה? דיוויד, הייתי צריכה לעלות עם התמונה הזאת ברקע. Hello. היי אלכס, וולקום. היי. היי רות, היי רחלי. אהלן. ליאונל, אתה נכנסת קצת מוקדם בטעות, אבל בסדר, אתה איתנו, בכיף. היי. היי ג'יימס. איזה כיף, כולם פה. So nice to have everybody here. Okay, we have 180 people registered for the webinar today. So, taking a nice turnover. Turns out you guys are very interesting. Okay, we will be live in a minute. By the way, we are streaming live on Facebook also, so our friends can also join us there if they would like to. כן, השעה 3, אפשר להכניס את כולם, יעל? אנחנו מוכנים? אוקיי, אז בואו נקבל את כולם. דיוויד, אני רק לא יכולה לעזור עם הלהכניס. אני אתן לך גם... אנחנו וגם... שלום לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו נקבל את כולם, ועוד מעט אנחנו כבר נתחיל. יש כאן אנשים שעדיין נכנסים, אז ממש דקה. איזה כיף לראות את כולכם, ברוכים הבאים. תדליקו מצלמות שנראה אתכם. איזה יופי, ברוכים הבאים. שלום יעל, שלום אסף, שלום נועה, שלום ארז, שייקי, יובל, מה שלומכם? ברוכים הבאים. משה, עינת, חווה, דורי. אני גם שוקי מצטרף אלינו, איזה כיף. יפה, יפה מאוד. דודי, נועם, סטפן, ראיה, ברוכים הבאים כולם, שרון, אפי, רחל, עופר, עדי, אני בטח מפסס פה מלא אנשים שמגיעים, אבל ברוכים הבאים לכולם. מקבלים כרגע את כולם, שכולם יספיקו להיכנס לתוך הזום, ואנחנו ממש עוד 1.5-2 מתחילים במפגש היום. שלום דנה, שלום חיים, שלום ולדימיר, דן, רחל, אסף,
זהו, אנחנו נתחיל. יעל, תכניסי עוד אנשים כשהם יצטרפו. יש לי הוסט? כן. כן, I'm co-host, אוקיי. אוקיי, אז אנחנו מתחילים את הריקורדינג וגם אנחנו מתחילים את המפגש שלנו. אז ברוכים הבאים. יש לנו אורחים מחו"ל, אז אנחנו קצת לנווט היום בין האנגלית לעברית, בין העברית לאנגלית. יש לנו גם הרצאות באנגלית מעניינות, ובכלל הרצאות סופר מעניינות היום. אז ברוכים הבאים כולכם. Welcome everybody for the second Jerusalem mini conference on AI and the Israeli Gov. שלום וברוכים הבאים לכולם למיני כנס השני של קהילת ג'רוזלם אל בנושא בינה מלאכותית בממשלת ישראל. היום קהילת ג'רוזלם אל מארחת את הקהילות הטכנולוגיות של רשות התקשוב, קהילת ה-DDG, Data Driven Government וקהילת הקוד פתוח של הממשלה. אנחנו נעשה הקדמה קצרה על הקהילה ג'רוזלם אל ועל מה מצופה לנו היום, ואחרי זה יעל תיתן כמה דקות וכמה מילים על הפעילות של הקהילות של הממשלה. אז כמו שאני מניח שרובכם יודעים, אבל מי שעוד לא יודע, נעשה לכם גם איזושהי הקדמה קצרה. קהילת ג'רוזלם אל היא קהילת הבינה המלאכותית של ירושלים, הקהילה הוותיקה ומשמעותית ביותר בתחום בירושלים, עם יותר מ-4,000 חברים. מטרת הקהילה לתמוך בהתפתחות של ירושלים כמרכז ארצי ועולמי בנושא הבינה המלאכותית. אנחנו עושים את זה דרך אירועים טכנולוגיים, קורסים, כנסים, תוכניות מנטורשיפ, יצירת שיתופי פעולה ועוד. מה קורה שלייה? קיימנו יותר מ-40 אירועים טכנולוגיים בנושאים מגוונים שקשורים לבינה מלאכותית, חלקם אונליין, הרבה מאוד מהם פנים אל פנים במקומות הכי מגניבים בירושלים. ג'רוזלם אל היא קהילה התנדבותית, פועלת בשיתוף פעולה עם ארגון שנקרא Made in GLM, שמספק בית חם לקהילות בירושלים. הקהילה נתמכת על ידי עיריית ירושלים, GNX, המשרד לירושלים ומורשת, סטארט-אפ ניישן סנטרל ורשות לפיתוח ירושלים. ובנוסף, יש כיום 2 חברות מסחריות שתומכות בכלל הפעילות של הקהילה ברמה השנתית, מובילאיי ואורקל פור סטארט-אפס. וכבוד גדול, 2 החברות האלה שבחרו להיות שותפות לדרך של ג'רוזלם אל וקידום האקוסיסטם של בינה מלאכותית בירושלים. הקהילה שלנו פעילה בפייסבוק ובמיטאפ. אתם מוזמנים כמובן למצוא אותנו שם, פשוט תחפשו ג'רוזלם אל, וכדאי מאוד להירשם לדף הקהילה, בעיקר במיטאפ, כדי שתקבלו עדכונים על כל האירועים הקרובים. ואם כבר דיברנו על מפגשים קרובים, אז אני רוצה להגיד לכם שאנחנו חוזרים לאירועים פרונטליים, ויש לנו מפגש בחודש הקרוב, בואו נשים לכם אולי אימייג' שלו, שתראו גם, אנחנו עושים מפגש ממש מעניין בחודש הקרוב על Data Science and Product Analytics, מלון בת 7, 8/12, 8:30, face to face, אירוע פיזי, חברים. חוזרים להיפגש סוף סוף, איזה כיף. האירוע הזה, אז save the date, אירוע בשיתוף פעולה עם פקן AI ובמימון ותמיכה גם של פקן AI. אז save the date לאירוע הבא של הקהילה. בואו נצא פה מזה. אופה. האירוע הזה שאנחנו נפגשים בו היום, בעצם המפגש הזה, מיני כנס הזה, הוא כבר המפגש הרביעי של הקהילה, של קהילת ג'רוזלם אל בנושא של AI וממשלת ישראל. במפגשים הראשונים עוד דנו בנושאים מאוד בסיסיים, זאת אומרת, למה בכלל AI, מה אפשר לעשות עם זה, איך הממשלה מתארגנת, איך החוק בישראל ואיך הכנסת מתארגן לקראת קבלה ולקראת הכנסה של טכנולוגיות כאלה, וזה היה לפני שנה, שנתיים וחצי. המצב היום במשרדי הממשלה הוא מאוד שונה. היום, אם אז בהתחלה היו אנשים בודדים שהגיעו לקהילה מתוך המשרדים, אנשים מהקהילה שרצו לעזור למשרדים, היום המצב הוא שכמעט כל משרד בממשלה, הוא עושה לפחות חשיבה ברמה אסטרטגית בנושא של AI, ואיך בינה מלאכותית משתלבת בתוך הפעילות של הארגון, ובעצם הנושא הזה הפך לחלק מאוד מרכזי מתוכניות ההתפתחות של המשרדים השונים. בחלק מהמשרדים כבר נבנו תשתיות, בחלק מהמשרדים כבר גויסו צוותים של דאטה סיינטיסטים, ובחלק מהמשרדים יש גם תוצרים מאוד יפים ופרויקטים שיצאו לפועל, שאפשר כבר, שבעצם עוזרים לממשלה לתת שירות יותר טוב לציבור.
המפגש שלנו היום מתרכז בשני נושאים, בשני תחומים עיקריים. התחום של NLP, שהוא תחום מאוד מרכזי בכל הנושא שקשור לממשלה, ובספציפית ובעיקר הנושא של NLP בעברית, ניתוח טקסט, והנושא של MLOps, שהוא בעצם איך אפשר לקחת, או ברמה ממשלתית, כאשר מתעסקים עם נתונים רגישים, כאשר מתעסקים עם כל ההגבלות וכל השוני שיש בין משרדי ממשלה לחברות שהן לא ממשלתיות, איך בכל זאת אפשר לקחת ולייצר תהליכים, פרויקטים שיכולים לצאת אל הפועל בצורה יעילה, טובה, ושעוזרת בעצם לציבור וחוסכת משאבים לממשלה. יש לנו היום בתוכנית 5 מרצים מדהימים. אנחנו נתחיל את היום עם יעל בראל, שלא כללתי אותה ברשימה, אבל יעל שתדבר טיפה על הקהילות הטכנולוגיות של הממשלה. משם אנחנו נמשיך ליוליה נודלמן מבנק ישראל, משם לפרופסור יהוד צרפתי מאוניברסיטת בר אילן, אלכס מז'ור מה-Bureau of Labor Statistics בארצות הברית, פרופסור אורן צור מאוניברסיטת בן גוריון, וג'יימס בק מרשות המיסים האוסטרלי, שייכנס יותר לעומק לנושא של NLP. שאלות במהלך הערב אפשר לשאול בצ'אט, אנחנו נעקוב אחרי הצ'אט, ובסוף כל הרצאה אנחנו ננסה בעצם להעלות את השאלות שאתם שואלים. אם יישאר לנו גם זמן, אז אנחנו ננסה גם לתת עוד קצת זמן לשאלות, וכדי שתוכלו לפתוח מיקרופונים, שנקיים גם קצת דיון, נספיק. וזהו, בגדול אנחנו מפה יכולים להמשיך. יעל, אני מעביר לך את הבמה. אז אתה לוקח פיקוד על הדמות. אז שלום רב, אני ממש מתרגשת להיות שותפה למפגש שני של קהילת הג'רוזמל וקהילות ה-Let's Go בממשלתיות. נעים מאוד, שמי יעל בראל. זה התרגשות. מנהלת את קהילות ה-Let's Go ב6 שנים האחרונות בהובלת רשות התקשוב הממשלתי. בעברי יש לי ניסיון רב בתפקידים של PM, PMO וניהול שינוי בארגונים ובחברות מובילות במשק. חלקכם אני בטוחה שעברתם בהם בדיוק כמוני. אני תל אביבית מלידה, נשואה לאלי, אימא לנועה ולאיתי, ואני אוהבת לכתוב, לקרוא ולעסוק בספורט, יש שאומרים אתגרי. אז את קהילות הידע שלנו ניתן לחלק ל3 קבוצות עיקריות, חלקם מתכתבים עם תפקידים, CTO, CIO, Chief Information, CISO, סייבר ואבטחת מידע ופיתוח, האחרים הם בעצם מעין גילדות או דיסציפלינות מקצועיות, והקבוצה השלישית שבה גם נמנות 2 הקהילות ששותפות למפגש היום, קהילת החדשנות וקהילת ה-Data Driven Government, קהילת הדאטה הממשלתית, הן קהילות שמתכתבות באופן ישיר עם האסטרטגיה של רשות התקשוב הממשלתי. אז אני רוצה ככה בשנייה לזכור את השותפים שלי בהובלת הקהילות הללו. אז מצד הדאטה, קהילת הדאטה, אז רחל רן, יניב שפיצר ואבי סטיקה, ומצד קהילת החדשנות, יראל אושרת, דניאל אברר ודניאל סגרי, ששותפים איתנו במפגש היום. אז תודה רבה על ההזדמנות. אז אני רוצה ככה להציג לכם את הפעילות הענפה של קהילות הידע. למעשה אני הצטרפתי לרשות התקשוב להוביל את הפעילות ולהקים אותה בשנת 2015. אז ניתן לראות מתוך המספרים שהיום אנחנו הגענו ל13 קהילות טכנולוגיות, בהם שותפים מעל 100 ארגונים מהמשרדים ממשלתיים, רשויות ציבוריות והשירות הציבורי. אנחנו חצינו את הרף של 1,200 חברים, מתוך פוטנציאל של 5,000, כי אנחנו עוסקים באנשי IT לרוחב משרדי הממשלה, ובעצם אנחנו יכולים גם לראות את הקפיצה בכמות או בווליום המפגשים, די בזכות המעבר לדיגיטל ודי בזכות הקורונה. אז אני רוצה להשוויץ בעוד דבר קטן ברשותכם, וזה ה-KCI, אותו מדד או אינדקס שנבנה על ידי דימה הודלר, דאטה אנליסט ברשות התקשוב הממשלתי, והוא מדד שמאפשר לשקף למנמ"רים הממשלתיים, מאותם CIO של אגפי ה-IT, את מידת ההשתתפות והתרומה של המשרד בפעילות הקהילות.
עוד שני משפטים, אני רוצה ככה לומר שבראיית רשות התקשוב קהילות הידע הן ערוץ לתקשורת דו-כיוונית בינינו לבין המשרדים ביכולת להצמיע את האסטרטגיה הממשלתית שאותה אנחנו רוצים לקדם. רשות התקשוב, אני פותחת סוגריים ואומרת שהיא רגולטור לתוך גופי ה-IT לרוחב משרדי הממשלה, ומתוך המשרדים להציף צרכים, דרישות, כדי לדייק את הפעילות של רשות התקשוב. בראיית המשרד עצמו, אותו מנמ"ר, CIO ביחידת IT, אז בעצם הקהילות הן אמצעי להשגת היעדים המקצועיים והעסקיים, ובראייתי זוהי באמת זכות להוביל פעילות שמייצרת אקוסיסטם טכנולוגי לטובת שיתופי ידע ופעולה במגזר הממשלתי ציבורי. אז רחל, אני מזמינה אתכם כמובן להציץ על הפעילות שלנו ולהעמיק באתר Let's Go, ומעבירה אלייך רחל את הזכות דיבור. רחל רני מנהלת מדיניות דאטה ברשות התקשוב הממשלתי, כדי שהיא תציג טיפה על הפעילות שלנו. רחל? רחל? אוקיי, אני לא הייתי הוסט, ולא יכולתי להוציא את עצמי מיוט. תודה. טוב, אז אני שמחה מאוד להיות כאן, ואנחנו באמת בהתרגשות גדולה סביב המפגש הזה. אני ממש רוצה בקצרה להציג לכם את הפעילות שלנו, כי חשוב לנו לקחת את ההזדמנות הזאת, שתכירו את צוות הדאטה ברשות, ואת מה אנחנו עושים, ומה אנחנו מקדמים בעצם בכל הרבדים, ואני אגיד גם שני משפטים ספציפית על המפגש הזה, ולמה הוא כל כך חשוב לנו. אז בעצם צוות הדאטה ברשות, כמו שאל הזכיר את התפקיד של הרשות כאיזשהו גורם מתווה מדיניות בממשלה, אנחנו בתוך הרשות, בתוך המטה בחטיבת תכנון ואסטרטגיה, אחראים למדיניות הדאטה על כל רבדיה, ובעצם אני רצה על זה מהר, אז אני מתנצלת אם אני מדבר קצת מהר מדי, שלא רוצה לקחת הרבה זמן, אז בעצם כשאנחנו מסתכלים על מדיניות הדאטה הממשלתי, אנחנו מחלקים אותה לכמה רבדים, ואנחנו משתדלים לטפל בעצם גם במשאבים ובכלים שיש למשרדי הממשלה, גם בתחומים המתודולוגיים, תחומי הידע, וגם באמת ברמת התוצרים המקצועיים. אז אחד הדברים שאנחנו עושים, והוא משמעותי, אנחנו מלווים פרויקטים אסטרטגיים, אלו בדרך כלל פרויקטים שמשלבים כמה משרדים או תחומי תוכן מורכבים, שבהם אנחנו עוזרים בעצם להסתכל על התמונה הכוללת. יש לנו את תחום המתודולוגיות שהזכרתי, שהוא באמת מפרט קצת יותר על כלים ושיטות ליישום בתחומי הדאטה, מניהול דאטה, ועד לעולמות של אנליטיקה ו-AI. הנושא מאוד מאוד משמעותי בפעילות שלנו זה משילות המידע, Data Governance, כדי לייצר תשתית נתונים טובה ואיכותית עבור הממשלה ועבור כלל השותפים שלנו, מה שמוביל אותי לעולם של מידע פתוח, שאני מתארת לעצמי שמעניין לא מעט מהמשתתפים במפגש הזה. הנושא של מידע פתוח, איך הממשלה יכולה להנגיש את מסות הדאטה שהיא מנהלת לטובת הציבור, לטובת חוקרים, מפתחים, ארגוני חברה אזרחית וכל מי שבעצם רוצה לעשות בזה שימוש, זה גם חלק מהפעילות, ופה יעל הזכירה את זה שהקהילות הן פתח לשיח, אז מבחינתנו השיח גם עם קהילות שותפות הוא מאוד מאוד משמעותי, והאינפוט שלכם יעזור לנו לעשות את זה בצורה טובה יותר. תסכים בעולמות של שיתוף דאטה בתוך הממשלה, ומחוץ לממשלה, קצת באמת מתוך העולם הזה של API, ויש פה גם את הפלח המשמעותי של אנליטיקה מתקדמת ו-AI, שהוא תחום, כמו שדייוויד ציין קודם, תחום צומח בממשלה כל הזמן בהתעצמות, ואני מאמינה שהשנה הקרובה היא גם תהיה שנה מאוד משמעותית מבחינת קפיצת המדרגה שהממשלה תעשה בכל התחומים האלו. ושני משפטים על המפגש הזה ולמה אנחנו כל כך מתרגשים ממנו. אז אנחנו יודעים שבכלל בעולמות הטכנולוגיים וספציפית בדאטה, יש המון ידע לא פורמלי, ידע לא כתוב, שנצבר בשנים של עבודת hands-on, מה שנקרא ghost knowledge. וחשוב לנו לנצל את ההזדמנויות, להנכיח ולהנחיל את הידע הזה מתוך הידע המקצועי והניסיון של אנשים שממש מבצעים אותו, לשתף אותו, כי זה דרך להגיע למקומות מקצועיים ולענות על שאלות שאולי בתוך העולמות הפורמליים של קורסים או מדריכים או הנחיות, אנחנו פחות נחשפים אליהם. אנחנו רואים ערך מאוד מאוד גדול במפגשים ובשיח הזה, ואני חושבת שהמפגש הזה והמרצים המעולים שיהיו פה היום הם ממש דוגמה טובה לאיך אפשר להביא את השיח הזה ואת הידע הזה קדימה. אז תודה, ויאללה, תתחיל. תודה רבה. תודה רבה. אני שמח להזמין את יוליה נודלמן מבנק ישראל,
שתתחיל את החלק המקצועי של הערב שלנו. אז יוליה, בבקשה, הבמה שלך. היי, שלום לכולם, תודה על הזמנה. שנייה, אני אשתף מסך. היי, שלום, אני יוליה נודלמן, אני מפתחת BI ודאטה סיינטיסט בחטיבת טכנולוגיית מידע בבנק ישראל, ואני רוצה להראות לכם את הפרויקט הראשון שבנינו במשין לרנינג, את הדרך שעברנו, את כל הדברים שהיו לנו. אני רק אציין שלפני הפרויקט הזה לא הייתה לנו שום תשתית ולא דרך מסודרת להתמודד עם הפרויקטים במשין לרנינג. אז אני אתחיל מפרויקט העיקרי שממנו בעצם נולד פרויקט שלנו במשין לרנינג בניתוח טקסט. אוקיי. לצורך חישוב אינפלציה משתמשים במדד המחירים לצרכן שמפורסם על ידי הלמ"ס כל 15 בחודש. בעיקרון בנק ישראל רוצה לקבל את המדד, לדעת את הנתון הזה לפני, ובעיקרון ככה נולד הפרויקט המרכזי שלנו, שהוא חיזוי מדד המחירים. מדד המחירים מודד את השתנות המחירים של סל המוצרים ושירותים שונים, ואחד המרכיבים של המדד הוא הלבשה והנהלה. לצורך כך, התבקשנו להביא את הנתונים של הלבשה והנהלה מאתרי אופנה שונים ולסווג אותם לקטגוריות. בעצם לפי איך שבנוי מדד מחירים לצרכן. וכך בעצם נולד פרויקט הקטן, פרויקט הקטן במשין לרנינג בבנק ישראל, מערכת אוטומטית לסיווג טקסטים בעברית. המערכת צריכה לדעת לקבל כקלט תיאור של המוצר בעברית ולהחזיר קטגוריה אליה הוא שייך. במקרה של מוצרים הלבשה והנהלה, מקבלים תיאור של המוצר ומחזירים את הסיווג שלו. אחד מתוך 3 הקטגוריות הבאות, אפשר לראות את זה על המסך. אני אדגים דוגמה, אם מערכת כקלט תקבל מכנס ג'ינס ארוך, היא צריכה להחזיר לנו שהוא מסווג לקטגוריה של המכנסיים. אני רוצה קודם להראות לכם איך בגדול התחלנו לחשוב איך אנחנו נתמודד עם הפרויקט הזה. אז קודם כל חילקנו את זה ל4 שלבים, ואפשר לראות את זה פה. חשבנו לעצמנו שקודם כל צריך לאסוף את הנתונים מאתרי אופנה, לבנות איזשהו דאטה-סט. מן הסתם הנתונים הם לא בצורה פורמלית, צריך איזשהו להכין אותם, אולי לנקות אותם, להתאים איזשהו מודל במשין לרנינג או בדיפ לרנינג, להכין מודל, ובסופו של דבר אנחנו רוצים לפבלש אותו כ-API לצורך שימוש עתידי. ברגע שנקבל איזשהו נתונים שהם לא מסווגים, נדע באמת לפנות למודל מוכן ולקבל את הסיווג. אני אתחיל יותר קודם בקצרה את 4 שלבים האלה בטכנולוגיות שהשתמשנו, ובסוף אני אדגים את כל הארכיטקטורה שבנינו. אז באיסוף נתונים אנחנו בנינו ווב סקראפרים בסקריפטים של הפייתון. הם אלה שבעצם ניגשים לאתרי אינטרנט שונים של אופנה, באופן מדגמי אוספים את הנתונים משם ושומרים אותם בדאטה לייק, בתיקייה של בלוב, כ-raw data, כי דאטה לא מוכן, כמו שזה, מכניסים את זה לשם. כל התהליך הזה אנחנו מתזמנים עם מערכת תזמון של Airflow, Apache Airflow, הוא בעצם מבצע, קורא לווב סקראפרים, מפנה אותם לאתרים ושומר את הנתונים בדאטה לייק. בשלב השני של הכנת נתונים, אנחנו בעצם עובדים עם פלטפורמה של דאטאבריקס, שם כתבנו את כל התהליך של הכנת נתונים באמצעות PySpark. עם ה-PySpark אנחנו שולפים נתונים מהפורמטים של HTML, מבצעים ניקיון של הנתונים, זורקים רשומות שהן רשומות כפולות, מבצעים סכמה, ולידציה לסכמה ואיחוד בקרה על נתונים. אני רוצה רק לציין שאנחנו מימשנו את כל ההמלצות של דאטאבריקס, ומישהו מכיר ואם לא אז אני קצת אסביר בקצרה. התהליך של דאטה אינג'ינירינג שדאטאבריקס ממליץ לעבוד איתו, זה 3 שלבים: לקחת את הנתונים לא מוכנים, להעביר אותם לטבלאות של דלטה של דאטאבריקס. טבלאות של דלטה זה הטבלאות שדאטאבריקס יודע לעבוד איתם הכי טוב. אז הנתונים קודם כל מגיעים לשלב של הברונז, דלטה, משם אנחנו מבצעים, כבר מתחילים לאבד את הנתונים, מוציאים אותם מהפורמט הלא פורמלי ולהביא אותם באמת בצורה טבלאית,
בשלב הזה הנתונים עוברים לשלב של הסילבר, ובשלב האחרון אני אציג אותו אחרי זה, מהנתונים כדי לעבוד באמת, לבצע את הניתוח טקסט, אנחנו נצטרך לקחת את הנתונים הטקסטיים ולהפוך אותם לייצוג מספרי, feature engineering וכל מיני תהליכים שאני אדבר איתם בהמשך. ואם מדברים על ארכיטקטורה, בשלב הסופי אנחנו כמובן צריכים לבנות את המודל המתאים ולפבלש אותו. בשלב הזה אנחנו נעשה feature engineering, ניצור מהדאטה טקסטואלי פיצ'רים, נשמור את הפיצ'רים האלה ב-feature store, ו-framework של MLflow שהדאטאבריקס כתב אותו כ-open source, אנחנו בעצם מנהלים, שומרים ומבלישים את המודלים. בגדול עם MLflow אנחנו מנהלים את כל ה-life cycle של המשין לרנינג שלנו. וזו הארכיטקטורה הכללית, שבעצם מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה, סליחה ולא ציינתי בהתחלה, אנחנו עובדים כמובן, פיתחנו את כל התשתית שלנו בסביבה עננית של אז'ור, אז בעצם יש לנו פה איזשהו ענן עם נתונים שהם לא בצורה פורמלית שבדרך כלל אנחנו יודעים לעבוד איתם. עם ה-Airflow אנחנו באמת מתזמנים את ה-Web Scrappers, מושכים נתונים מאתרי אופנה, שומרים אותם כ-Raw Data ב-Data Lake, עם Databricks ו-PySpark אנחנו מתחילים לעבד את הנתונים, לנקוד אותם, להכין אותם לצורה טבלאית, כל זה נכנס לטבלאות של Data Lake בצורה של Delta Tables, לברונז וסילבר. בשלב הבא אנחנו בונים מודלים באמצעות MLflow ומפבלישים אותם. אוקיי, עכשיו אני רוצה להתרכז דווקא על בניית מודלים ופבלוש שלהם. אז כל מי שכבר עבד במשין לרנינג אז יודע מה השלבים, חייבים ליצור איזשהו דאטה סט מתויג, לחלק אותו לשני דאטה סטים קטנים יותר, לאזן את הנתונים מבחינת כמות שלהם, ליצור פיצ'רים, לבנות את המודל ולפבליש אותו. ועכשיו אני אפרט יותר לעומק איך אנחנו ביצענו בעצם את התהליך הזה. אז קודם כל, העבודה הכי סיזיפית והכי לא נעימה זה ליצור דאטה סט מתויג. אז מכל הנתונים שאנחנו אספנו, אנחנו ישבנו ותייגנו באופן ידני כ-23,000 מוצרים, תיאורים של הלבשה והנהלה בעברית, ותייגנו אותם ל13 קטגוריות. בשלב הזה קיבלנו דאטה סט מתויג היטב, ידני, שזה דאטה סט טוב לאימון מודל, אבל אחד הבעיות שהדאטה הוא לא מאוזן. אנחנו יכולים לראות פה מבחינת כמות המוצרים המתויגים, שיש קטגוריות שיש להם הרבה יותר מוצרים. בשביל המודלים זה לא כל כך טוב, כי לפעמים מודל ילמד טוב יותר על המוצרים מסוימים. ומה שעשינו, התחלנו את התהליך של איזון הנתונים. באמצעות סנורקל, אנחנו בנינו סט של חוקים לסיווג אוטומטי, וכך בעצם לקחנו איזשהו דאטה סט שהוא לא מתויג, הרצנו עליו חוקים של סנורקל, יצרנו עוד נתונים מתויגים, וגם הצלחנו להביא עוד מקורות של נתונים מסווגים מכל מיני מקורות שונים, גם אם כאילו תייגנו את זה עוד קצת באופן ידני, ובסופו של דבר קיבלנו איזשהו דאטה סט מאוד יחסית מאוד מאוזן ומתויג היטב. אוקיי, אז כרגע אנחנו מגיעים לשלב של פיצ'ר אנג'ינירינג, מודלים של משין לרנינג לא יודעים לעבוד עם טקסטים, ובמיוחד לא עם טקסטים בעברית, אז בשלב הזה אנחנו יוצרים פיצ'רים, זאת אומרת הופכים את התיאור בעברית שלנו של הטקסט לאיזשהו ייצוג מספרי. אנחנו יצרנו שני פיצ'רים, אחד שנקרא Bag of Words והשני Tokenization, קצת בכמה מילים. Bag of Words זה וקטור של מספר המופיעים של מילים שמופיעים בתוך הטקסט, זו השיטה הכי פשוטה, והשיטה השנייה זה חלוקה את הטקסט לסגמנטים קטנים, וכל סגמנט כזה אנחנו נותנים לו איזשהו ייצוג מספרי. יצרנו את הפיצ'רים ושמרנו אותם במקום המיוחד שנקרא Feature Store, גם לצורך שימוש חוזר וגם לצורך באמת לשתף אותם אם מישהו ירצה בעתיד עוד לעבוד על המודלים האלה או לשפר את המודלים שלנו. אוקיי, אז הגענו לשלב הכי מעניין, זה בעצם בניית מודל.
בגלל שזה היה ניסיון הראשון שלנו, אז באמת הלכנו לפי א' ב', אנחנו לא ידענו עם איזה מודלים לעבוד, איזה מודל יהיה הכי טוב בניתוח טקסט. התחלנו מבייסליין מודל שהוא נייב בייס, משם המשכנו עם עוד 3 מודלים של Deep Learning, CNN, LSTM ו-RNN, Convolution Neural Network, Long Short Term Memory Network ו-Recurrent Neural Network. כל זה אנחנו הרצנו באמצעות MLflow, ומה שאתם רואים פה, אז אפשר באמת לראות כל מודל שהרצנו נשמר בצורה מסודרת. אנחנו יכולים גם פה להשוות את התוצר של המודל, את הדיוק שלהם, צורה מאוד נוחה, מאוד מסודרת לעבוד, באמת לנהל את המהלך חיים של המודלים שלנו. אחרי שהרצנו אנחנו באמת ראינו שנייב בייס נתן תוצאה לא רעה בכלל, אבל הכי טוב שהיה זה היה תוצאה של CNN, הגענו עם דיוק של 95% על ה-validation set, שזה תוצאה מאוד מאוד יפה. בחרנו את המודל CNN למועמד לפיבלוש, ומשם אנחנו פיבלשנו אותו כ-API, גם כן בפלטפורמה של דאטאבריקס. API, פשוט זו הדרך הכי קלה להפעיל את המודל, באמצעות API מכניסים לשם input כ-JSON ומחזירים את הסיווג של הטקסט שהכנסנו. זה בגדול את כל הפייפליין שלנו במשין לרנינג. משם אנחנו הרחבנו את זה ליותר מקורות מידע. כרגע התשתית שלנו יודעת באמת לעבוד עם כל הסוגים של המקורות וכל הסוגים של הטקסטים ומידעים. אנחנו כרגע קולטים נתונים ממערכות של הלוגים, מדאטאבייסים שונים, יודעים לשלוף נתונים מ-APIs, מהקבצים. כל זה מבוצע עם הווב סקראפרים. המידע נשמר בצורה מסודרת בדאטה לייק, כרוב דאטה, ואת הלייק בעצם בעיקרון שתיארתי אותו עד עכשיו. תהליך, באמת עבדנו עליו מאוד מאוד קשה, כ2 של עבודה, על הציור זה נראה מאוד קליל ומסודר, אבל באמת זה התוצאה שרצינו להגיע אליו. ועל עוד פרויקטים, אחרי שסיימנו ניתוח טקסט בעברית, אנחנו התקדמנו ויש לנו תהליך של זיהוי אנומליות על נתונים קמעונאיים שבנק בעצם רוכש. אנחנו עשינו ויש לנו ניתוח סנטימנט בעברית על חדשות, על כותרות של חדשות. כרגע סיימנו לפתח מודל לזיהוי אישיות מתוך הטקסטים בעברית. אנחנו גם בשלבי סיום בניית גרף ידע על נתונים של בורסה, של חברות ציבוריות. הפרויקטים הבאים שאנחנו באמת כרגע מפתחים אותם זה סיכום של הטקסטים בעברית, ופרויקט אחרון זה ניתוח מורפולוגי שאנחנו מבצעים אותו בשותף עם רשות תקשוב ממשלתי והאקדמיה ללשון העברית. תודה רבה, אם יש שאלות אז אני אשמח לענות. כן, יש כמה שאלות, שנייה אני אעלה אותן פה. אני רשמתי, האם הכנת הדאטה נעשית בדאטאבריקס גם בשלב הפרודקשן? זו השאלה הראשונה. כן, את כל הכנת דאטה אנחנו באמת ריכזנו את זה בפלטפורמה של דאטאבריקס. זה מקום מרכזי שלנו. כל הפיתוח, גם בנייה של המודלים, הכל על דאטאבריקס. ועוד שאלה נשאלה באנגלית, אז אני אשאל אותה ברשותך באנגלית. Why not preparing the features before splitting to train test? We can do it before, but ניחש שתוכלה לענות בעברית. אני אענה בעברית אם זה לא מופיע. אפשר גם וגם, בתהליך שלנו אנחנו באמת עושים את זה אחרי. ועוד שאלה, was the human tagged data verified in some way or was it only tagged by one person? בעיקרון עשינו עם כמה חבר'ה בקבוצה של הדאטה סיינס. אני חושבת, אם אני זוכרת נכון, זה אני ועוד בחור שביצענו את התיעודים ביחד. הייתה שאלה כמה זמן לקח כל שלב בתהליך, אני לא זוכרת מילה, אני כן שמעתי שאני תוך כדי לפחות על השלב האחרון. כן, אז אני יכולה לענות שוב, אנחנו התחלנו בערך לפני 2 רק לחשוב בכיוון של פיתוח מודלים במשין לרנינג,
עם הזמן באמת זה לא היה נראה בהתחלה ככה כמו שראיתם עכשיו, הוספנו דברים, שינינו דברים, אבל עכשיו בארכיטקטורה הסופית זה מה שהצגתי, אבל בעיקרון 2 והשאלה באמת האחרונה, לפחות שאני ראיתי, זה אם בודקים דריפטינג ואיך. אם מישהו יוכל להסביר לי דריפטינג, אז אני אשמח, לא כל כך מבינה את השאלה. שמעון, אתה רוצה להבהיר את השאלה? אתה יכול לפתוח את עצמך? רגע, בוא נשאל עוד שאלה. כמה מהפיתוח משתמש בקוד פתוח וכמה בניתם בעצמכם? אז מי שמכיר את Airflow הוא קוד פתוח לחלוטין. כמעט אין לנו שום דבר שהוא לא קוד פתוח, אם זו הכוונה, הכל פיתחנו בתוך דאטאבריקס. דאטאבריקס כמובן זה לא קוד פתוח, אבל כל הסקריפטים וכל הבניית מודלים, MLflow Framework הוא גם open source. האם יש עוד משהו? אני חושבת שלא. הכל קוד פתוח, אני אשמח, מי שרוצה, אני אשמח גם לשתף במודלים שבנינו, בתהליך באמת יותר לעומק. אני מנסה לפתוח. גיא, שומעים אותי? כן, שומעים, יופי. היי, קודם כל תודה, הרצאה באמת מרתקת. רציתי לשאול שוב, לחדד את השאלה הראשונה, מבחינת כמה זמן לוקח כל שלב בתהליך, אם כל התהליך לוקח 2 וחודשיים, אבל כמה, נגיד, לאסוף את הדאטה לקח, כמה לאמן את המודל, כמה לעשות את הניקוי של הדאטה. הבנתי, מבחינת זמני... כאילו, כמה זמן עבודה לוקח כל שלב, זה בערך. לא לפתח את כל הארכיטקטורה, כמה זמן ריצה בעיקרון לוקח מאיסוף מידע ועד שלב של מודל. כל חלק בזה, כן, מעד הסוף, אספתם את המידע הזה לקח לכם חודשיים, לאמן מודלים ולבחון אותם, כאילו רק להבין את החלוקה של הזמנים בתוך 2 והחודשיים, מעניין אותי. הבנתי, אז בגלל שהיינו לגמרי חדשים בתחום הזה, אז באמת לקח לנו זמן איך לבצע ווב סקראפינג בצורה חוקית, עדינה, ולא באמת להתלבש על האתר, לקח לנו באמת כמה חודשים ללמוד את זה, אבל ברגע שאתה לומד זה ידע שנשמר ונשאר. תהליך של המודלים זה היה תהליך מאוד מאוד ארוך, גם למדנו לעבוד עם דאטאבריקס, וגם למדנו לעבוד עם MLflow בצורה יותר נכונה. אני לא חושבת שיש בעיה עכשיו למצוא בגוגל איזה מודל להתאים, אנחנו יותר התעניינו מבחינת טכנולוגית, איך נכון לבצע את זה. איך באמת לא לצורך המחקר, לתהליך שוטף, איך אנחנו בונים מודל, משמרים את הפיצ'רים, איך אנחנו שומרים גרסאות של המודלים, ואיך אנחנו לפבלישים. הדבר הזה לקח באמת יותר זמן, אני חושבת מעל שנה. מבחינת בניית מודלים, זה היה פשוט ניסוי וטעייה. אנחנו חיפשנו משהו דומה באינטרנט, בכל מיני קהילות, הרצנו, בדקנו את הדיוק שקיבלנו, וככה באמת התקדמנו. אבל יותר היה חשוב לנו באמת לנהל את התהליך בצורה תקינה, רציפה, ועם כמה שפחות באגים. השאלה האחרונה שנשאלה פה, האם 97% זה לא גבוה מדי? זאת אומרת, בדקתם אולי אוברפיטינג? נכון, אבל אני אסביר למה שאני חושבת שלדעתי זה לא. קודם כל, זה לא טקסטים באמת בצורה, כאילו, זה תיאור של המוצרים. בדרך כלל הם מכילים בעצמם עד 10 מילים. זה לא טקסט שמתחיל עם איזשהו אופן תקני. אני לא חושבת. עוד פעם, תיאור של המוצר כמו סמלה אדומה או סמלה פרחונית, להגיע לדיוק של 97% זה לא יותר מדי וזה בסדר. אנחנו לא ראינו שהמודל שלנו טועה יותר מדי. מה ששכחתי להגיד, זה תהליך שוטף, כל הזמן מגיעים נתונים חדשים. המודל באמת בודק אותם, אנחנו לא צריכים לתייג אותם מחדש. המודל מקבל את הנתונים חדשים, מתייג אותם באופן אוטומטי. כל פעם שהוא לא עובר איזשהו threshold שאנחנו הגדרנו למודל, הנתונים עוברים כנתונים לא מתויגים, ואחרי איזשהו שבוע-שבועיים אנחנו עוברים ומתקנים את בעצם תיוגים של המודל שהוא טעה בהם. ועם הזמן אנחנו רואים באמת שהוא כבר כמעט ולא טועה.
מגניב, בואו נעשה סטופ שיר של זה. אז קודם כל, יוליה, ממש תודה רבה, ממש מעניין. זה מדהים לראות איך זה ממש קורם עור וגידים במשרדי ממשלה, וכבר נותן ערך לציבור ומאפשר איזושהי קבלת החלטות יותר טובה, יותר יעילה, יותר מהירה בממשלה, מבוססת כמובן על נתונים, ממש כאילו כמו שצריך. אז כל הכבוד, מגניב, ואני שמח להזמין את פרופסור צרפתי, שתדבר איתנו על השאלות המעניינות ביותר בעברית, ועל כל החידושים האחרונים בתחום הזה. היי, שומעים אותי? כן, את גם יכולה לשתף מסך. בואו נשתף מסך ונתחיל. יש? כולם רואים? מעולה. טוב, אז נתחיל. היי לכולם. אני רוצה להודות על ההזמנה, אני גם ככה רוצה לספר שדיברתי קודם עם יעל לפני שהתחלנו, ונזכר... רות, אנחנו שומעים אותך? שומעים? עכשיו כן. עכשיו כן. המיקרופון פחות חלש, אני אנסה לדבר ברור. אם יש איזושהי בעיה פה, תעצרו אותי, בסדר? מצוין. אוקיי. אם את רוצה להתמקד במצגת, גם אפשר לכבות את המצלמה, זה יעזור עם הקישוריות. בואו נתחיל ואולי מתישהו אני נתק את המצלמה באמת. בקיצור, מאוד קיוויתי שהמיטאפ הזה יהיה גם פיזי, ככה לסגור מעגל, אבל אנחנו פה וירטואליים, אז כמו שהיינו בשנתיים האחרונות, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז במיטאפ לפני שנתיים באמת דיברתי הרבה על חידושים והמצאות ומודלים של מעבדת המחקר שלי, מעבדת המחקר לעיבוד שפה באופן כללי ובפרט לעיבוד שפה בעברית. אני היום פרופסור בבר אילן ו-research scientist ב-AI2, ועדיין עובדת על מה שמבחינתי או מבחינתנו נחשב המהות של עיבוד שפה. עכשיו כמה מילים על מה זה עיבוד שפה או מה המהות של זה מבחינתנו, אז קודם כל באמת בעיבוד שפה יש לנו טקסט שהוא unstructured, שהוא ללא איזושהי מבניות, ואנחנו רוצים להפוך את זה לאיזשהם תובנות, לאיזשהו מידע או תובנות על סמך המידע. זה יכול להיות חילוץ מידע טבלאי מטקסט שהוא לא מובנה, זה יכול להיות אימיילים שנשלחים בבקשות למשרד הפנים, או שזה יכול להיות רשומות רפואיות שנרשמות על ידי רופאים ואנחנו רוצים בעצם להכניס אותם לאיזה בסיס מידע. זה מדבר על היכולת שלנו לקחת טקסטים, לחלט מהם את האינפורמציה ולאחסן את האינפורמציה הזו בדאטאבייסים כדי אחר כך לעשות איזושהי קריאת מידע. וזה נכון מאוד בסביבות של נגיד מודיעין, intelligence forces, שצריכים באמת לעבור על כמויות עצומות של מידע ולאסוף בעצם כן, אירועים, אנשים, מפגשים, כלים, לא יודעת מה שאוספים במודיעין. זה יכול להיות גם איסוף מידע בתקופה של פנדמיה, אתם רוצים לעבור על כל הטוויטר ולראות איפה יש התפרצות, או באיזה מקומות קרה איזה משהו חריג, כן? אז האכלוס של knowledge base זה גם משהו שעושים בעזרת NLP, וגם משהו שהוא יותר דינמי, שזה יכול להיות שלנו לתקשר עם אסיסטנט, שיביא בסופו שלנו ויעשו איזושהי execution, איזושהי הרצה של פקודות, כמו שיש לנו עם סירי ועם אלקסה וקורטנה ועוד כהנה וכהנה עוזרים ועוזרות דיגיטליים, שגם משמשים דרך אגב לטכנולוגיות שהן אסיסטינג לאנשים עם מוגבלויות. אז כל הדברים האלה מאוד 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 חשובים, מאוד מאוד רצויים, אנחנו כמובן רוצים אותם אצלנו,
ואז בעצם אנחנו נדרשים לשאלה איך הקסם הזה קורה, הדבר הזה שקוראים לו הבנת שפה, כן? לא סתם שפה, הבנת שפה אנושית. ובעצם היום הגישה המקובלת, בעצם מאז שהציגו לנו, ש-Neural Networks נכנסו לעולמנו, הגישה המקובלת היא באמת איזושהי גישה של end-to-end. מה זה end-to-end? טיפה ראינו על זה אינדיקציה בהרצאה. יש לנו איזושהי משימה קונקרטית, אני לוקחת המון דאטה במשימה הזאת, את עצמות של דאטה, עם סוג הפלט שאני רוצה להשיג, ברגע שיש לי המון דאטה מהסוג של הסיגנל של האינפוט ומהסוג של הפלט שאני רוצה לקבל, אני יכולה לעשות איזשהו מעגל של כן, לחלץ את הפיצ'רים, למצוא את המודל המתאים, לפבלש אותו וכולי, אתם כמובן כולכם מכירים את זה, אבל מה שאני באה לטעון שבכל הנוגע לעיבוד שפה, זאת שיטה שהיא קצת אולי בזבזנית ויש לה חסרונות. בעצם מה שאנחנו אולי היינו רוצים יותר זה איזשהו infrastructure, משהו שמבצע לנו בפועל את העבודה העיקרית של הבנת השפה, על מנת שעל בסיס האינפרסטרקצ'ר הזה אנחנו נוכל לפתח אפליקציות. עכשיו, מה זה, למה אני בעצם רוצה את האינפרסטרקצ'ר הזה? אז יש פה כמה, קודם כל, לא תמיד יש לי כמויות עצומות מתויגות של מידע במשהו הספציפי הזה שאני רוצה להריץ עליו end-to-end, זאת הסיבה הראשונה. הסיבה השנייה, שאולי אני יכולה להפיק דברים מתוך שיתוף מידע בין האפליקציות השונות או המודלים השונים או התחומים השונים שיש לי, וגם יש פה איזושהי באמת הסתכלות אולי קצת יותר מדעית שלנו החוקרים, אולי פחות בעולם של האפליקציות, שאנחנו ככה מניחים שברכישת שפה אנושית, באמת יש איזשהו רכיב של הבנה, שהוא רכיב ככה יותר כללי שיש לו לקסיקון ויש לו הבנה של מבנה משפט ואיך בונים את הסמנטיקה והפרגמטיקה, איך בעצם משמעות ממבנה המשפט, ומשהו הזה הוא, או רק אני שם מרכאות כפולות אוניברסלי, וכמובן צריך לעשות התאמה לדומיינים, והתהליך הזה של התאמה לדומיינים, או מה שהיום קוראים לו בשפה מקצועית פיינטיונינג, הוא יכול להיות הרבה יותר lightweight אם יש לי infrastructure מאוד חזק ומדויק ושיכול לשרת או להחזיק את החלק של ההבנה. אז בעצם אנחנו יודעים שקיים דבר כזה, infrastructure לעיבוד שפה, למעשה אנחנו שומעים כל הזמן על ה-infrastructure הזה, אנחנו שומעים על כל מיני, כן, מפץ, כמו אלמו וברט, אנחנו שומעים על טרנספורמרים, אנחנו שומעים המון על GPT ועל T5, ואולי יש בינינו כאלה שגם שומעים על או עובדים עם סטנזה או ספייסי או Core NLP או כל מיני חבילות אחרות שהן באמת חבילות תוכנה כלליות שמשמשות בריבוע הזה שאנחנו קראנו לו infrastructure, מאפשרות בעצם לקצר טווחים לכיוון האפליקציות הנהדרות האלה, שהן מערכות הזמנה, בוטים, מערכות המלצה, לא משנה מה, מאוד מקצר טווחים, מאוד מייעל את כל התהליך, ומאוד מביא לנו בסופו של דבר פלט מאוד איכותי. אבל יש פה את השאלה הגדולה של אוקיי, גם אם שמעתי על ברט ועל T5 ועל GPT ועל ספייסי ועל סטנדה, איך הדבר הזה הופך להיות איזשהו infrastructure ככה מובנה שאני יכול להשתמש איתו, כן? שאני אוכל לעשות איתו איזשהו plug and play בתוך הדומיין שלי, והשאלה הנדרשת כמובן מעבר זה אם אני, את כל הסיפורים האלה אנחנו די שמענו בעיקר על אנגלית. האם אנחנו יכולים לשחזר את זה על השפה העברית? אז בעצם המטרה שלי ככה לרבע שעה הקרובה, זה לנסות לענות על 3 שאלות. אחת מהן היא, קודם כל לעשות קצת סדר, אוקיי? יש מלא מודלים ומלא שיטות ומלא מטרות, איך נראה פייפליין שככה מהווה לנו infrastructure עבור NLP. אחר כך אנחנו נדבר בקצרה, כי אני חושבת שאתם רובכם כבר מכירים, בקצרה על מה ה-challenges לעברית, והדבר האחרון שאני אציג לכם זה מה הפתרון, או בעצם מערכת של פתרונות שאנחנו כרגע מפתחים במעבדה, את חלקם כבר שחררנו, ומה אנחנו מצפים שיהיה בעצם הדור הבא
בפיתוח אפליקציות של NLP לעברית, ובפרט כל אחד מהדברים שאתם מפתחים בארגונים ובמשרדים שאתם בעצם חלק מהם. אוקיי, אז מה זה בעצם האינפרסטרקצ'ר הזה? בואו ניתן לזה שם וצורה, איך זה נראה. אז אני רוצה כרגע לעשות ויזואליזציה כזו, למה שאני קוראת היברו NLP אינפרסטרקצ'ר, שיש בו בעצם כמה שלבים. השלב הראשון, אני אקרא לו input encoding, הקידוד של הקלט, שבו כל מה שאנחנו עושים זה אני לוקחת את הסיגנל שלי, הסיגנל הוא כרגע טקסטואלי, והופכת אותו לאיזשהו רצף של וקטורים, כן? זה מבחינת קופסה שחורה, זאת קופסה שחורה, סליחה שהיא מאוד פשוטה. כן, כל הדברים שאתם מכירים כמו BERT ואלמו ו-GPT ו-T5, כן, יש להם כל מיני אסכולות של איך לאמן אותם, אבל בסופו של דבר זה מה שהם עושים. לוקחים מילים, משפטים בתוך ההקשר שלהם, בעצם נותנים וקטור שמייצג את הקלט הזה. הדבר השני בפייפליין הזה, שאני יכולה להידרש אליו או לא להידרש אליו, כן, יש אפליקציות שצריכות, מוכרחות את זה, יש אפליקציות שלא, זה בעצם הייצוג הלשוני. מה זה הייצוג הלשוני? זה איזשהו ייצוג יותר עמוק, אוקיי? של מבנה המשפט, או לפעמים גם מבנה המסמך. אז מה זה אומר? וזה שקף שהצגתי לפני שנתיים במיטאפ, זה אומר שיש לנו כל מיני שכבות של ייצוג לשוני, שיכולות להיות שימושיות לאפליקציה. השכבות האלה זה ייצוג של חלקי הדיבר, ייצוג של ישויות, כן, אדם, מקום, פסיליטי וכולי, ייצוג של מבנים תחביריים, במקרה הזה זה מבני תלויות, הסנאפשוט הזה הוא לקוח מסטנפורד קור NLP, מהדמו של מעבדת NLP של סטנפורד. יש עוד רכיבים, כן, יותר מתקדמים, כמו co-reference resolution, שאנחנו יודעים פה בשורה השנייה שהמילה his מתייחסת לנשיא של צ'יינה, כן, זאת אומרת, בלי להכביר מילים, כן, יש פה איזושהי שכבה של מבנים, המבנים האלה בלשנים ביסודם, אבל ברגע שאנחנו יכולים לתת את האנוטציה האוטומטית של המבנים האלה, אז האפליקציות יכולות לעשות אינדוקס וחיפוש הרבה יותר יעיל, והרבה יותר מדויק על דברים שהאפליקציות נזקקות אליו. אז כל הדברים האלה שאתם מכירים בשמות ספייסי או סטנזה או יודיפייפ או סטנפורד קור NLP, או אפילו יאפ, למי מכם שעבד איתו, זה בעצם השכבה של ה-linguistic presentation. הדברים הבאים שאני רוצה להיות אולי מסוגלת לעשות, אחד מהם זה לבנות איזשהם knowledge bases, זאת אומרת לקחת את הדברים שלקחתי, הדברים הטקסטואליים שלקחתי, ולשייך אותם לאלמנטים שנמצאים לי ב-knowledge base כדי ללמוד איזה דברים חדשים, זה נקרא linking או entity linking, זה סוג אחד של משימה שאני יכולה לעשות כדי לבנות או להרחיב מאגרי ידע, והמשימה השנייה שאני רוצה אולי לעשות זה לתשאל מאגרי מידע. אני רוצה לתת שאלה בשפה טבעית וגם לקבל את התשובה עליה בשפה טבעית כדי לאפשר מה שנקרא HCI, Human Computer Interaction, יעיל וטבעי, ושתי השכבות האלה הן בעצם שכבות שהן ככה איפשהו בתפר, בין המחקר הבסיסי המהותי שאנחנו עושים במעבדה, למחקר שאחר כך יצטרך להתבצע בחוץ, באפליקציות עצמם, ומתרחק בתהליך שאנחנו קוראים לו grounding, שזה חיבור של משמעויות מתוך הטקסט, לאלמנטים שנמצאים בחוץ, באפליקציה, ב-knowledge base, במפה, בסיפור או מה שזה לא יהיה, וכמובן אפליקציות דאונסטרים ככל הבא ליד, כן, זה יכול להיות אפליקציה של משרד הבריאות, זה יכול להיות אפליקציה של מודיעין, זה יכול להיות איזשהו עוזר דיגיטלי בעברית, זה יכול להיות כל דבר, שהם נדרשים בדרך כלל לאחד או יותר, נכון כזה לעמוד מאחורי זה שלפחות אחד מהרכיבים פה, אבל אחד או יותר מהרכיבים שנמצאים פה באינפרסטרקצ'ר, בעצם עוזרים כאילו להשיג את או לבנות באופן טוב ומדויק את ה-downstream application. אוקיי, אז זה מה שאנחנו באמת היינו רוצים, וזה מה שקיים לפחות בחלקים גדולים לשפות כמו אנגלית וגם עוד שפות, ובגלל שאנחנו כאן במדינת ישראל ובמפגש של ג'רוזלם, אנחנו ספציפית מתעניינים בדאטה שנמצא לנו בכמויות עצומות בשפה העברית. מה שאני רוצה להגיד, לפני שאני ככה נכנסת לדיטייל, זה שבאמת היה איזשהו, אני ככה חשה דיונים ברשתות חברתיות עברית, זה כן כמו אנגלית, זה לא כמו אנגלית, זה כן כמו אנגלית, זה לא כמו אנגלית, זה כן כמו אנגלית, זה לא כמו אנגלית. אז
רק שנייה ככה לאפס את הדיון, עברית היא לא אנגלית. זאת אומרת, יש בה סיגנל של עברית, דברים שהם שונים באנגלית, זה יכול להיות שונה באופן שטחי או שונה באופן מהותי. לדוגמה, אין בעברית capital letters, כן? אם ג'רוזלם באנגלית זה די קל לזהות שזה ישות, כי יש J גדולה בהתחלה, אז בעברית אין לנו capital letter. זאת אומרת שאם יש לי אביב, זה יכול להיות המילה תל אביב, וזה יכול להיות איזשהו אביב, כן, העונה לפני הקיץ, זה יכול להיות כל מיני דברים. הרמזים של ה-capital letters שהם קריטיים בשפות אינדו-אירופאיות לא קיימים לנו בעברית. דבר נוסף שלא קיים לנו בעברית ובערבית ובעוד שפות זה ניקוד. כן, רוב הטקסטים שלנו, אתם יודעים, הם בלי ניקוד, יש לנו כמה דרכים לפרוע אותם. עוד דבר שיש לנו בעברית, שאולי קשה ככה לשים לב אליו, אבל חשוב לדעת שבעברית יש לנו סדר מילים חופשי. כלומר, אם יש לנו משפט כמו John loves Jane, אם אני מחליפה פה שתי מילים, כן, Jane loves John, שיניתי את המשמעות. וכן, אתם מכירים מודלים כמו LSTMים וכולי, המון מידע מקודד בעצם בפוזישנס, אז יש פה איזושהי הבנה שיש פה משהו שמתנהל קצת אחרת. האם זה מפריע, האם זה לא מפריע, אוקיי, זאת שאלה שאנחנו צריכים לחקור, ושאלה אמפירית למעשה, אבל מבחינת ההתנהגות, המשמעות לא מתמפה למילים באותו אופן שהיא מתמפה בשפה האנגלית. וכמובן, יש לנו את המורפולוגיה העשירה, שדיברתי עליה רבות, וכל מי שמכם אי פעם שמע אותי, בטח שמע אותי מדברת גם על הדוגמה הזאת, כן, שיש לנו מילה לא מנוקדת, ללא capital letters, ללא vowels, היא יכולה גם להיות אלמנט אחד, כמו שם עצם הקפה, או שהיא יכולה להתפרק לכמה אלמנטים. זאת הדוגמה ככה האיקונית שאנחנו מסתובבים איתה כבר כמה שנים. בצדיק למ"מ יכול להיות בצלם, יכול להיות בצל שלהם, יכול להיות בצילם, יכול להיות בצלם. הדרך היחידה שלנו למעשה לדעת אם הרצף הזה מתפרק לבעצם יחידה אחת או 4 יחידות שונות, היא להסתכל איפה הוא מופיע בהקשר. זאת אומרת, ברגע שיש לי את המחרוזת הזאת בתוך הקשר, אני יכולה להסיק מה בעצם הרכיבים, אנחנו קוראים לזה מורפולוגים, כן, היותר קטנים מרמת המילה, שהם בעצם רכיבי המשמעות שלנו בשפה העברית. אז בעצם מה שיש לנו פה זה מצב שבכל השפות, בכל השפות אנחנו בעצם יודעים שכדי לבנות ייצוג של משפט, כן, לקודד משפט, אנחנו צריכים קודם כל לקודד את המשמעות של המילים בתוכו. אבל בעברית נוסף לנו עוד משהו שאנחנו צריכים לעשות כדי בעצם לקודד משמעות של מילים, אנחנו צריכים להבין את ההקשר שהוא נמצא, ואנחנו צריכים להבין את ההקשר של המשפט. ומה שיצא לנו פה זה איזשהו לופ, אז מה בעצם אנחנו צריכים להבין קודם? את המשמעות של המשפט או המשמעות של המילה, מה קודם למה? כן, chicken and egg, ועוד משהו שככה שחשוב לי להגיד, שכשאני אומרת בכל השפות בעצם הכוונה היא באנגלית, כי זאת הפרדיגמה שבעצם נקבעה באנגלית ואותה אנחנו מעתיקים כמעט, זאת אומרת אנחנו זה כל העולם כולו, וכשאני אומרת עברית אני בעצם לא מדברת רק על עברית, אני מדברת על עוד שפות כמו ערבית, כמו טורקית, כמו אמהרית, כמו טיגרינית, כמו המון שפות שבעצם יש להם את הבעיה הזו, את הלופ הזה, ואנחנו צריכים איכשהו ביחד למצוא את הדרך לצאת מהלופ. אז אוקיי, הבנו שיש בעיה, כנראה שהבנו שיש בעיה גם כשהעברתי את ההרצאה לפני 2 אם זה היה אותו קהל, כי הבעיה בעברית היא אותה בעיה, אבל מה נשתנה? מה שהשתנה זה כן בהחלט הטכנולוגיות והגישה שאנחנו לוקחים במעבדה כדי לפתור את הבעיה הזאת. ובעצם עכשיו אני רוצה לפרט לכם את העבודה שעשינו בפחות או יותר שנה האחרונה, איך כרגע אנחנו בוחרים לצאת החוצה מהלופ הזה, ולאן אנחנו חושבים לקחת את זה הלאה, באמת כדי להפוך את זה למשהו שהוא enabling across tasks and domains לכל מי שמעוניין. אז בואו נסתכל על הפייפליין הזה, אנחנו הכרנו אותו בחלק הראשון של המצגת שלי, ובעצם אני רוצה להסתכל על החלק הזה שקראנו לו input encoding. בחלק הזה אני רוצה לקבל מילה, בעצם ברגע שאני מקבלת מילה יש לי את הוקטור שלה, והוקטור הזה מייצג באיזשהו מקום, כן, הוא מייצג את המשמעות של המילה. אני מקבלת רצף מילים כמשפט, אז הוא מייצג את המשמעות של המילה בתוך המשפט הזה. המודל, או אחד המודלים
שיש להם את היכולת לעשות את זה, זאת אומרת, לקחת מילה בתוך משפט ולייצג את המשמעות של המילה הזו בתוך המשפט, הוא מודל שנקרא BERT, אני בטוחה ששמעתם את שמו, ורק למי שאולי לא מצויה בפרטים של אימון המודל, אני אספר שBERT מאומן באופן כללי בצורה, לפי איזשהו אובג'קטיב שנקרא Masked Language Model. מה זה Masked Language Model? משהו מאוד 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 פשוט. יש לי פה משפט, The Big Brown Fox Jumped Over the Lazy Dog. המשפט הזה, בעצם מה שאנחנו עושים, מה שהאימון של BERT עושה, בעצם מסתיר מילים, והמודל צריך לנחש מה המילה שמשלימה את המאסק הזה, כן? close של פעם, של כיתה, לא יודעת, ג' או ה'. רק מה, האימון של BERT עושה את זה על המון טקסטים, במשך המון זמן, על המון GPU'ים, בצורה כזה שמכסה לא רק את כל ויקיפדיה, אלא עוד המון טקסטים שנמצאים לנו אונליין, ובכך רוכש איזשהו מודל שיכול בהינתן מילה בתוך משפט, כמו המילה ביג לצורך העניין, לתת איזשהו וקטור, שנלמד על סמך האימון הארוך הזה, שהוא מייצג את המשמעות של המילה ביג בתוך המשפט בו היא נמצאת, וברגע שכל מילה כזו מייצרת וקטור שנקרא contextualized, שמייצג את המשמעות במיקום שלה, אנחנו יכולים לקחת את כל הוקטורים האלה ולעשות להם איזשהו פולינג באיזושהי דרך כדי לקבל ייצוג של המשפט. אוקיי, וזה מאוד שימושי, כמה שימושים, מאוד שימושים, מצליח להשיג, הוקטורים האלה משפרים את הדיוקים של כל אפליקציה שהכניסו אותה אליהם, ביחס למודלים שהיו לפני BERT, זאת אומרת, שיפורים של באמת סדרי גודל. אז אוקיי, בואו נדבר שנייה על מולטילינגואל BERT. מה זה בעצם מולטילינגואל BERT או MBERT? MBERT זה מודל שגוגל שחררו כשהם שחררו את BERT, שבאותו אופן שימנו את BERT, בעצם ימנו את מודלים לעוד המון שפות. זאת אומרת שיש לי משפט כמו שבת בבוקר יום יפה, אני רוצה בעצם לעשות איזשהו מאסקינג ולחזות את מה שמופיע לי במקומות של המאסקינג. איך זה באמת מתבצע? ופה אנחנו קצת פותחים את המודל להסתכל כזה under the hood, ומה שאנחנו, חלקכם אולי יודעים, חלקכם אולי לא, זה שבעצם BERT לא עובד ישירות על מילים. BERT או מולטילינגואל BERT עובד על מה שנקרא word pieces. זאת אומרת שאם יש לנו משהו כמו שבת בבוקר יום יפה, אז מה שהוא עושה, המודל, קודם כל יש איזשהו אלגוריתם שמחלק את הסיגנל לסגמנטים יותר קצרים, על פי איזשהו אלגוריתם כללי, אלגוריתם מבוסס שכיחויות, ואז על זה מבצע את המיסוך. עכשיו, מה קורה בעצם כשהאלגוריתם הזה מגיע לשפה העברית? אז למעשה הפירוק הזה, זה הפירוק שBERT אכן עצמו, מולטילינגואל BERT נותן, בעצם יכול להיות שהמילה שב, כן, היא מילה שמבחינת שכיחויות הבייגרם הזה הוא בייגרם משמעותי שהופיע הרבה אז הוא מפוצל. שב, תף, בית, בוקר וכו'. ומה שקורה, אני רוצה לנסות להראות לכם את זה ממש לייב. כן, זה מולטילינגואל BERT, זה הדמו שאנחנו עשינו במעבדה. זה הפירוק, כן, זה הפירוק שאני מקבלת. שב, תף, בית, בו וכולי, ואז אם נגיד המודל עושה מאסקינג, אז אני מקבלת דברים קצת מוזרים, כן, שבי בבוקר יום יפה, שבה בבוקר יום יפה, שבא בבוקר יום יפה, שביט בבוקר, שבת בבוקר, זה לא נכון או כן נכון, אבל זה מוזר, תחשבו שכל התפקיד של המאסק הזה, זה לאסוף אינפורמציה על דברים שהם דומים, בכללותם, כן? זאת אומרת, הוקטור הזה אמור לייצג דברים שהם דומים בהקשר, וזה לא ממש קורה. דרך אגב, גם אם אני מייצגת טוקנס שלמים, ולא את הטוקן, זה עדיין מושפע. כן? שבת בבוקר, יום יפה נותן לי יום בבוקר, שנה בבוקר, ביום בבוקר, ועיר בבוקר, ועוד בבוקר. זאת אומרת, נותן לי מילים שהקשר ביניהם הוא קצת אנקדוטלי. אתם אומרים, מה אכפת לי? ובכן, למעשה זה מאוד אכפת לנו. למה זה אכפת לנו? כי הדבר הזה, החוסר קונסיסטנטיות שיש במנגנון הזה של המאסקינג, הוא בעצם נותן לנו, ופרסמנו על זה מאמר ב-ACL 2020, הוא נותן לנו תוצאות מאוד מאוד לא טובות
על משימות יחסית בסיסיות בעברית. המשימות הן משימות של תיוג חלקי דבר, משימות של תיוג ישויות, כן, כל מיני זיהוי ברמת ה-sequence to sequence, ואנחנו הראינו שברד, שכל כך הצליח באנגלית, בעצם נתן לנו תוצאות שהן פחות טובות מיאפ, ויאפ הוא בכלל לא נוירונלי, זאת אומרת, הייצוג שלו הוא מאוד מאוד handcrafted engineering, וזו תובנה שהייתה מאוד משמעותית, להבין שהמודלים האלה, כמה שהם חזקים, הם לא תמיד עובדים טוב בהינתן תכונות של שפה חדשה. ומה שאנחנו בעצם עשינו בשנה שעברה בין לבין, זה לעבוד על מודל חדש, שנקרא אלף-ברד, שאולי חלקכם נתקלו בו, שהוא עובד כיום הרבה יותר טוב בשפה העברית, ומעבר לזה שהוא עובד הרבה יותר טוב, הוא גם נתן לנו כמה תובנות. אז עכשיו אני הולכת באמת לתת משהו כמו 2-3 דקות של פרטים יותר טכניים, מי שפחות מעניין אותו הפרטים הטכניים יכול ככה פחות להקשיב, לעשות קפה, מי שיותר מעניין אותו הדברים הטכניים יכול אולי לשאול אותי שאלות אחר כך שאני ארחיב, ואני כן רוצה להגיד לכם איך בעצם, מה הרעיון ואיך בעצם הדבר הזה עובד. אוקיי, אז מה שאנחנו בעצם רוצים לעשות, אנחנו רוצים להפוך את הפייפ, כן? במקום לעשות סגמנטציה קודם ושתהיה מוזרה כזאת, ואז אחר כך לקבל וקטורים מוזרים, אנחנו רוצים להשאיר את המילים כמה שיותר שלמות, לתת וקטורים בעצם של BERT על המילה השלמה, ואז להוסיף רכיב, שהרכיב הזה עושה סגמנטציה על סמך הקונטקסט שמקודד implicitly בתוך BERT. איך אנחנו עושים את זה? בעצם אנחנו משתמשים באותו קוד, כן, באותו מודל BERT, אנחנו משתמשים בו אחרת בשלב ההתחלתי, אנחנו קודם כל מאמנים אותו על ווקבולרי ענק, זאת אומרת אם מולטילינגואל BERT אומן על 2K ווקבולרי סייז, אנחנו, המודל ששחררנו מאומן על 64K ויש לנו מודלים כבר על 128K ויותר, ומה שקורה בעצם בפועל זה שהמודל הזה הוא כמעט ולא מפצל את המילים, אלא אם כן הוא ממש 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 חייב, זאת אומרת זאת מילה סופר מסובכת ארוכה שהוא מעולם לא ראה, וזה קורה במקרים לעתים נדירות. והדבר השני שאנחנו עושים, אנחנו בעצם אוספים עוד רכיב מעל הוקטורים של BERT, אנחנו מבינים שהוקטורים של BERT הם מה שנקרא אטומים, כן, הפוך מטרנספרנט, הם אטומים, הם אומנם מקודדים בתוכם את יחידות המשמעות, אבל הם לא נותנים לנו אותם לשימוש באפליקציה, ואנחנו מממשים מודל לסגמנט בעצם, בשימוש במודל, בוקטורים של BERT, לסגמנט את הטקסט בצורה שהיא משמעותית. איך אנחנו עושים את זה? זה המודל, הוא לא מסובך, הוא באמת מאוד מאוד פשוט. אנחנו לוקחים את האנקודינג של BERT, אנחנו מתחילים איתו איזשהו בעל STM, שהבעל STM הזה הוא בעצם איזשהו קידוד של המילה בהקשר ברמת האותיות. אחר כך, כל הדבר הזה בעצם, הקידוד של BERT שהוא word-based, והקידוד של ה-character-based הולכים לשכבת attention, ולדיקודר שבעצם מוציא לנו אות וחוזה איפה אמור להיות הרווח. עכשיו המודל הזה בעצם יכול לעשות יותר מלחזות את הרווחים, כן, להפוך את בצילם לבצל שלהם, בעצם זה מודל מולטיטאסקינג שגם יכול לחזות כל מיני דברים, הוא יכול לחזות מה התפקיד של המילה, מה החלק דיבר של המילה, האם המילה הזאת היא named entity או לא, ולמעשה אפשר לאמן אותו אם יש לכם איזשהו supervision, כן, מספיק כמה אלפים, לא צריך מאות אלפים, כמה אלפים של דוגמאות בדומיין שלכם, אתם יכולים לאמן את זה מולטיטאסקינג עם האנקודר הזה, עם הדיקודר הזה, ולקבל בעצם תחזית ברמת הסגמנט, מה התפקיד של החלקים במשפט, וזה משהו שאחר כך יכול להיכנס וללכת לאפליקציה. למה זה מעניין? כי זה עובד. בואו נסתכל על זה שנייה. אז עכשיו אנחנו הולכים לאלף BERT, ואנחנו מסתכלים על אותו המשפט ברמת ה-sub-words, כן, החלוקה הפנימית, אז קודם כל בואו תראו שאין פה כמעט פיצול. ואם אני אומרת שבת בבוקר יום יפה, אז אני מקבלת שבת בבוקר יום יפה, שישי בבוקר יום יפה, ראשון בבוקר יום יפה, או 6 בבוקר או 7 בבוקר, כן, יש פה bi-directionality, אני מצטערת על משהו בתצוגה, אבל בכל אופן זה כולם ביטויי זמן. אז קודם כל הבנו שהמודל הזה הוא מכליל הרבה יותר טוב. וגם מה שאנחנו יכולים לנחש זה שהטוקנים האלה הם באמת הם היחידה הנכונה לעבוד בה, בעצם אין איזשהו הבדל בביצועים אם אני עובדת על sub-words או על words, כי כל הסגמנטציה קורית אחרי. מה זאת אומרת? שאני לוקחת את הכוח שברת נותן לי בקידוד
ומשתמשת בו לסגמנטציה, במקום להניח שאני צריכה לעשות איזושהי סגמנטציה מאוד חכמה, ובעצם אני מושג איך לעשות אותה, ובדבר שגורל בעצם איזשהו קונטמינט ו-error propagation. אני לא אמשיך לשחק עם דוגמאות בדמו, למרות שזה ממש כיף, בדמו זה פתוח לכולכם, תחום משפטים, יש פה את כל הברטים שיצאו לעברית בשנה האחרונה, ואתם מוזמנים להשתמש בזה ולהשוות בעצמכם. אוקיי, נכנס לפתוח לי פה איזה חלון. אוקיי, בואו נחזור, ונתחיל לסכם. אז בעצם מה שאנחנו נותנים פה זה גם מודל שמאומן מחדש, לפי כמה עקרונות שהם פשוט קצת שונים, לא מאוד שונים, אבל הם לוקחים בחשבון את המורכבות של השפה, והם גם מבצעים איזשהו מולטי-טאסקינג כדי לחזות סגמנטציה וחלקי דיבר וישויות, ואנחנו גם מוסיפים בשלבים אלה יחסים תחביריים, co-reference chains, יש לנו מודל של סנטימנט וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת, יש לנו איזשהו מודל שהוא יכול להיות מאומן ביחד עם הוקטורים של BERT ברמת הסגמנט, ויש לנו מעבר לזה, יש לנו יכולת לקחת את כל הברטים הקיימים, ויש כבר לא מעט כאלה, ולהשוות אותם בתוך אותו פייפליין, או על המשימות שאנחנו הגדרנו, או בעצם על האפליקציות שלכם. בעצם יש נקודת כניסה אחת ויחידה לאיזושהי אבלואציה, שהיא אבלואציה סטנדרטית, שיכולה לאפשר לכם איזושהי השוואה אובייקטיבית, כן, לא כל אחד אומרים, המודל שלי הוא BERT, הוא חדש, הוא הכי טוב, אוקיי, מה זה הכי טוב? אז יש גם בנצ'מרקים ויש דרך לבדוק אותם, ואנחנו באמת מראים במאמר, אני לא אתעכב על זה, אבל נגיד אם זה היה שהצגתי לפני שנתיים, אז התוצאות של סגמנטציה מאוד מאוד גבוהות, חלקי דיבר, מורפולוג'יקל פיצ'רס הם הרבה יותר גבוהים, התוצאות של ישויות הקודמות שהיו הם בדור ה-77, ישויות זאת משימה קשה, אבל עדיין זאת עלייה משמעותית, כרגע הציון הכי טוב מכל הברטים הקיימים. מודל סנטימנט הכי טוב שקיים על הדאטה שיש לנו בפייסבוק, ויש לנו עוד משימות שאנחנו עובדים עליהן, ואני מזמינה אתכם ככה להמשיך לעקוב אחרינו, אנחנו לאט לאט משחררים משימות יותר ויותר מעמיקות לעיבוד השפה העברית. אז אני ככה מקווה שהצלחתי בכמה דקות, ב-20 משהו דקות האלה, לתת לכם לעשות איזשהו סדר בראש, כן? מה זה אינפרסטרקצ'ר, למה הוא חשוב, איך האינפרסטרקצ'ר הזה בעצם מאורגן, כן, מה קודם למה, מה חשוב בשביל מה, ולהציע לכם באמת לקחת את א' BERT, שהוא המודל ששחררנו, ביחד עם הפייפליין שאנחנו בנינו ואנחנו לאט לאט מרחיבים אותו, לצורך שימוש באפליקציה. למעשה כרגע זה מאומן באופן כללי, BERT מכיל גם טקסט עיתונאי, גם טקסטים מטוויטר, גם ויקיפדיה, בעצם אנחנו מנסים לעשות את הדברים כמה שיותר כלליים, כמובן לפעמים צריך התאמות לדומיין, אבל הבסיס הוא מכליל בצורה מאוד טובה, ואני רוצה ככה לתרום את התובנות שלנו מהשנה וחצי האחרונות, שבהחלט, אמנם עברית היא לא אנגלית, והיא לא אנגלית ויש הרבה שינויים, אנחנו עדיין יכולים להשתמש בטכנולוגיות מאוד מאוד חזקות, ולבנות פייפליינים שהם דומים למה שקורה באנגלית כדי לקבל תוצאות שהן state of the art. אנחנו יכולים לעשות זאת רק אם, או אם ורק אם אנחנו כן מתייחסים לדברים הקצת שונים, קצת מיוחדים, קצת מעצבנים שיש בשפה העברית, ונותנים להם פתרון מהותי, ממש בבסיס של הפייפליין. אם אנחנו עושים אבלואציה קשוחה וסטנדרטית ואחידה, ולא ככה משווים apples to oranges, שזה לצערי קורה לא מעט, גם במאמרים אקדמיים, וגם לקבל שיש לנו עוד המון מה לעשות כדי להגיע למה שאנחנו רואים בשפות אחרות, כמו לדוגמה להתאמן על speech ו-images ומולטימודליטי, להתאמן על grounding, על entity linking, לפתח עוד ועוד אפליקציות וצ'אטבוטים ועוזרים דיגיטליים ומה שלא תרצו, אבל אני מקווה שאני משאירה אתכם ככה עם תקווה ותחושה אופטימית שאנחנו בהחלט נוכל לעשות את זה. אז תודה רבה. תודה רבה. יש שתי שאלות שעלו ככה בצ'אט, נראה לי שאני אגיד לך מה הן, למרות שרשמתי להם. איך בונים את בסיס הידע?
האם הכלי knowledge construction, האם, וואי, זה הרבש לי בהעתקה של העברית-אנגלית, אז עובד, איך בונים את בסיס הידע knowledge construction, והאם בכלי, האם ידנית ואיזה מיומנות נדרשת. סליחה. אוקיי, אז תודה על השאלה. אני באמת חושבת שקודם כל זה הזמן להידרש לשאלות האלה. מה שאני הצגתי זה פייפליין גנרי, זאת אומרת יש לנו ייצוג של המילים וקטורי, אחר כך יש לנו ייצוג מובנה, שזה יכול להיות כאילו מבנה המשפט, מבנה סינטקטי, מבנה סמנטי, ואת זה אני רוצה למפות למה שקורה ב-knowledge base, וזה, כשאני אומרת knowledge base, אני מתכוונת knowledge base גנרי, ויש שני דברים שאני יכולה לעשות, אני יכולה לבוא מהנקודה של knowledge base acquisition, זאת אומרת אני יכולה לקחת את כל נניח המבנים התחביריים שהוצאתי עכשיו מוויקיפדיה, לקחת את כל השלישיות subject, predicate, object, כן, פועל ושני שמות עצם, ולבנות, בעצם לעשות לו to populate it, לבנות את בסיס הידע ששומר לי את מאגר כל הישויות והיחסים ביניהם. זה משהו אחד שאני יכולה לעשות. דבר אחר שאני יכולה לעשות, לקחת בסיס ידע קיים, שאיזושהי חברה נגיד בנתה את זה ידנית, ולהשתמש בשפה הטבעית כדי לתשאל את בסיס הידע הזה. ואז אם שואלים אותי את השאלה, אני קודם כל צריכה למצוא איך המשמעות של המילים והמשמעות של המשפט מתמפים לישויות שנמצאות בתוך בסיס הידע, ואז מתוך זה, מתוך הבנת השאלה, להבין את התשובה. והתשובה היא בעצם מערכת הקשרים שנמצאת בתוך בסיס הידע. שני הדברים האלה זה שאלות מחקריות, בעיות פתוחות, אנחנו עובדים גם על זה, נניח יש לנו פרויקט של ניווט בשפה טבעית שאני נותנת לכם, נגיד מישהו נותן למישהו הוראות, כן? אתם שומעים מישהו נותן למישהו הוראות איך להגיע ואתם רוצים לדקור את זה על מפה, כי אתם מאזינים או לא יודעת מה. אז אנחנו ביצענו מחקרים כאלה באנגלית, אנחנו עכשיו יוצאים אותם גם לעברית, צריך לעשות מיפוי של מה שקורה בספיץ', בטקסט, למה שקורה במפה. זאת מיומנות שצריך לרכוש אותה, צריך לבנות מודלים מתאימים, בעברית צריך כמובן את ההתאמות הנדרשות. אז כשאני אומרת knowledge construction, אני אומרת שזאת בעיה שצריך לעבוד עליה, צריך להגדיר אותה, וצריך לעשות לה apply בדומיינים שונים, כדי לראות שהפתרון שאנחנו מציעים הוא עובד, ואנחנו בהחלט עושים את זה. לגבי מה הווקבולרי, אנחנו לקחנו את אותו אלגוריתם שלומד את הווקבולרי, את ה-word pieces של BERT המקורי, אבל פשוט נתנו לו cap הרבה יותר גבוה. מה זאת אומרת, במקום 2,000 אלמנט בווקבולרי, אז 64K או 128K, זה עדיין נלמד בצורה שהיא מבוססת שכיחויות, אבל שוב, הדומיינים הם עיתונים, ויקיפדיה, טוויטר, ועוד כל מיני change, כן, ועודפים של כל מיני דברים, והוא עדיין מתבסס על שכיחויות של הבייגרמים, אבל בגלל שהוא מאוד גדול, אז הוא בעצם יכול לאחסן מילים שלמות, ולא חייב לשבור כל מילה לבייגרמים או טרייגרמים או יוניגרם. מספר הפרמטרים של המודל רב, אנחנו מאמנים את ה-BERT base על 12 שכבות עם הגודל ווקבולרי העצום הזה, ואני לא אגיד מספר, ברשותך לא ליפול בלשונית, המאמר מכיל את כל הפרטים האלה עד רמת היפר פרמטרים ופרמטרים של האימון, זמן אימון, איזה סופטוור, איזה הארדוור וכולי. רעות, תודה רבה. אנחנו בדיוק מגיעים לזמן, אז אנחנו צריכים לקבל את המרצה החדש, הבא שלנו. So, רעות, תודה רבה, thank you very much. Alex, I'm honored to present Alex Mazur from the US Bureau of Labor Statistics that will talk to us how the US government is using NLP to create workplace safety statistics. Alex is also a colleague on international machine learning, discussions on machine learning for official statistics, and in general, very active in this field and in international community of official scientists and data scientists. So Alex, the stage is yours. Go for it. Thank you very much, David. Thanks for inviting me to be here, and thanks to all of you for attending. So
As you might guess from the title, I'm going to talk about applications of NLP in workplace safety statistics. I'm going to try and fit in 3 separate applications. So we might as well get started now. So the first application of NLP in safety statistics is for a program that we call Survey of Occupational Injuries and Illnesses. This is a program which each year collects about 300,000 written descriptions of workplace injury and illness in the US. And they look like the example you see here. So you can see that there is some structure. We have information broken out into separate fields. But most of the information comes in the form of short snippets of text, or in some cases, sentences describing the occupation of the worker and what they were doing when they were injured and how they were injured. So this is very useful information for understanding the causes of injuries, for understanding the hazards in workplace, for identifying things like the most dangerous jobs and the most common causes of injuries in those jobs. But one of the big challenges is that this data is, of course, mostly unstructured. It's in the form of language, and so we need some way of aggregating that information so that we can produce statistics and answer questions like, what are the most common causes of injuries for a sanitation worker? The way we do this is through a process that we call coding, in which we assign codes or classifications to capture key pieces of information. All right, so we assign codes to capture the occupation of the worker, which in this case, we would call a janitor, the nature of their injury, the part of body that was injured, the event that caused the injury, and then the source and secondary source. These are the objects or substances that are involved in the incident. Now, we are collecting 300,000 of these each year. We're assigning 6 different codes. And for most of our history, we've done this entirely by hand. And so you can imagine there are some challenges that come with that. One challenge, of course, is that it's very time consuming. We estimate it takes about 25,000 hours of labor to code this data each year. That's roughly 12 or 13 employees working full time on just this year round. And of course, we don't want to wait a year before this data is processed. So in practice, we've had dozens of people across the country working on this task and assigning these codes. Now that leads to another challenge, which is that it turns out it's actually quite difficult to do this coding task. The classification systems that we are using are incredibly detailed. Occupation, for example, has more than 840 different classes. Source and secondary source each have 1,200, more than 1,200 different classes. So it requires a huge amount of knowledge to learn how to do these things. And we find that even after a great deal of training, people still have trouble doing it in a consistent manner. And to illustrate that, for example, we did an experiment where we had 2 different experts independently code the exact same narratives. And we find that on average, 2 different trained human coders will only choose the same codes for the exact same narratives about 70% of the time. All right, so very time-consuming, resource-intensive, something that we want to do very quickly, much faster than we can currently, and it's something that humans struggle to do in a consistent manner. And all these things motivated us to look at whether there's some way to automate this. All right, so how do you automate this sort of thing? Well, there are 2 approaches. The old approach is what's called the rule-based approach. And the basic idea here is that we're going to automate this in the same way we automate everything else, by trying to program in all the things the computer needs to know and do to perform a task. So you can imagine for occupation coding, you might try to come up with a list of all the job titles that you expect to see and the codes that should be assigned. And when you see one of those job titles, your computer program will just assign these codes. This is an approach that's
This is a very sort of natural way to just sort of transition traditional programming techniques to this this sort of task. And it works well when you're working with a simple task with well-defined rules. The problem is that as soon as you start working with language, even something as simplified as a job title, which is just a few words, turns out you're no longer working with something that's simple. And so just to give you an example of that, this one occupation code here, which is janitor essentially. In a typical year, we will get 2,000 different job titles that all correspond to this one code. All right, so that's 2,000 different ways to call someone a janitor. That means you need to create 2,000 different rules to capture all those differences. And that's just for one of the more than 840 occupation codes. All right, so this approach is extraordinarily difficult. In fact, it's actually worse than that because for many occupations, you need to know not just the job title, but you need to know additional information like the company's particular job title practices or the industry in which the worker is employed. And so the result is that this rule-based approach, although it's still quite extensively used for similar tasks in government, is extremely difficult to create and extremely difficult to maintain. So we decided to look at the alternative, and the alternative, of course, is machine learning. Instead of trying to hand program all the information in, we're going to gather data that has been previously coded. We are going to choose a model and a learning algorithm, and we're going to try to use this data and this model to learn the relationships between the inputs and the outputs. All right, so there are a couple big advantages to this machine learning approach. First, if you have lots of data, it turns out it works very well. We've been doing this process by hand for many years now, so we actually do have tons of training data that we can use. And the second big advantage is that it's surprisingly simple to implement a basic system. In fact, it's simple enough that I can fit the entire code for a simple machine learning model on one slide. So this is the code, this is a subset of the code we use to build the initial machine learning autocoders for this task. Now this is written in the Python programming language using a library called scikit-learn. And it's doing a couple things. First is creating a representation of the narratives that is mathematical so that we can feed it into a machine learning model. This is a bag of words representation. So it's basically looking at how of all the words that can occur, how many occur in each narrative. All right, so this is a big vector of numbers of integers, most of which is 0 because most words do not occur in any given narrative. The second thing we are doing here is we are creating a model. This is a logistic regression model, but this is probably not the logistic regression model you might have learned about in an economics or statistics class. This is a regularized logistic regression. So regularization is a tool we use to prevent overfitting when dealing with these huge input spaces. And this is also what's called a multinomial logistic regression. So the output of this model is not just the probability of one event, but it's actually the probability of each potential code which might be assigned to this particular narrative. So all of this is doing quite a bit behind the scenes, but in terms of code, it all comes in at roughly 20 lines of code. And this is how we built our initial autocoders. Okay, so the next question once you build one of these systems is, does it work, and how do you know it works? To answer this, we selected a sample of 1,000 cases that had already been coded by our manual process. We had the codes that had been assigned removed, and we had a panel of experts recode each of these cases from scratch. All right, so this panel of experts creates what we call the gold standard codes for these cases.
And then we can use our model, which is trained on a different subset of data, to generate predictions and look at how closely those predictions match our expert codes, and calculate a variety of quality metrics. And so one of the simplest metrics is accuracy. It's simply the portion of codes that match the expert assigned code. All right, so these are the accuracy metrics that we get when we evaluate our machine learning model. And you can see, of course, it varies quite a bit, 75% to 88%. Obviously, it'd be great if everything was 100%, but who knows if 100% is even possible. To determine whether this is good enough, the real question for us is whether this is, not whether this is perfect, obviously it's not, but whether it's better than what we were doing through a purely human-based manual process. Unfortunately, the way we created this evaluation, we can actually do that because each of the cases in this gold standard had actually already gone through our manual coding process. So we can calculate the exact same metrics by comparing our human assigned codes to the expert panel codes. And what we find is that on each of these tasks, the accuracy of our machine learning system is actually higher than that of our trained human staff. And these are trained human staff who have the benefit of multiple layers of review and a variety of rule-based systems to help find and fix errors in their coding. All right, so I like to say this is sort of the power of machine learning in one slide with a very simple computer program, but lots of training data. We can build a very effective system. It's a system now that we've implemented into production. Now, implementing this system is a whole nother presentation I'm happy to share at some point. But I'll say just that we did this very gradually because obviously it has an impact on a lot of people. We started with just a small amount of automated occupation coding in 2014, and we gradually expanded over the years. In 2018 and 2019, we actually switched to a deep learning model. And we're now doing the vast majority of this coding automatically using deep neural networks with accuracy and which is substantially better than that of our previously purely manual process. All right, so that's application number one. So clearly it's very useful for these sorts of text classification type things. What about other sorts of tasks? Well, we have lots of different NLP related tasks in official statistics and especially in workplace safety statistics. So our second and third application are going to deal with something we call our Census of Fatal Occupational Injuries. Now, this is a program to collect information about obviously fatal injuries. Unfortunately, there are much fewer fatal injuries than non-fatal injuries. So we're not looking at hundreds of thousands of cases, but rather a few thousand. But we also want to, but of course, these are much more serious injuries. And so we want to collect much more detailed information. And the way we do that is by combining information from many different sources. So, one of the most important sources are death certificates. These are records typically created at the state or local level, documenting the death and the cause of death and various aspects of the death. There are, of course, media reports. Many fatal injuries make the news media. There are workers' compensation reports. These are insurance claims and insurance-related reports. There are investigations. OSHA is our Safety and Health Administration, and so they will investigate the deaths of workers. There are surveys that we use, and there are actually many other types of documents we use. In total, in a given year, 2019, for example, we will use about 25,000 different documents to document more than 5,000 fatal injuries. All right, so where does NLP come into this? Well, it comes into this in a couple ways. One of the
key aspects of this challenge you might notice is that we're combining information from many different sources. So one place where we use NLP is to help us combine this information. All right, so this is essentially a record matching problem, and this is what it looks like as we are assembling it. So as we are creating the census, we have this census file, which is a complete list of all the fatalities that we've identified and documented. And then iteratively throughout the collection period, what we are doing is receiving new document files, for example, news media articles or OSHA investigations or new death certificates. And we are essentially matching each of these cases in our case file to this new source document file and trying to identify new cases that we may have missed that we need to add, and combining this information in this new source document file so that we now have an expanded census case file. So we have all of the information now in one place. All right, so how do you automate this? I should mention that this is something, again, that we do almost entirely by hand, or at least until very recently, we did this entirely by hand. How do you automate this? Well, one simple idea is to basically take each record and compare it to every other record. All right, so there's a number of ways you can do this. We simply look at each record and see if they are similar or not. And when we find a match, we're going to match it and pull that information over. All right, so how do we do this match? Well, if you have a unique identifier, this is very simple. You can do a rule-based match, right? If there was a social security number or a citizen ID number, we could just match directly on that, and this whole thing becomes a trivial problem. Unfortunately, we don't have that in the U.S. We don't have citizen ID numbers, and in fact, in these data sets, because of privacy concerns, many cases we don't even have the names of individuals, all right, or the company they work for. In fact, many cases, all we have is this other information, like the narrative, the industry, the person's age, and the approximate date of the injury. All right, so can we do that? Well, we can't do that with the standard rule-based system, but we can do that with a probabilistic model, assuming that we can create that model. Now, how do you create a probabilistic model? Well, if you have training data, you can do it. And fortunately, we've been doing this by hand for many years. So in fact, we do have some training data. It's not perfect training data. A lot of times people forget to fully document how they did how they match these records. But we have enough training data that we can pursue a supervised machine learning approach. All right, so what does that look like in practice? Well, the first step is we have to assemble the training data. So we're going to gather up some historic data that we have collected. So this is from maybe a census case file from a previous year and some of the source files from a previous year. We are going to expand this out so that we're looking at all the possible ways these documents can match each other, right? So here I've just repeated this particular case because it can potentially match to this one or this one or this one or this one. So we're enumerating all the possible ways these documents can match. We will add some similarity metrics which capture the similarity between these records, and these are going to be the inputs to our model. So for example, to calculate name similarity, when we have that, we can use something like a TF-IDF cosine similarity, which is a technique from information retrieval area. We can calculate other aspects of similarity, like difference in age, difference in distance. And then we can look at our historical records and see which of these did we actually match, right? So this gives us sort of the target for our model. Are these in fact a true match, or are these not a true match? Now with this data, we now have the data we need to fit a machine learning model.
The inputs to the model are the similarity metrics, which we've calculated from the paired records. And the target, the training target for the model, is whether it's a match or not a match. All right, so we use, in this case, a very simple random forest classifier. It's a few lines of code, and we train the model. Once we've trained the model now, we have, hopefully, a model that is capable of taking new records and predicting whether they happen to be a match. All right, so how do we use this model? Well, it's the same basic process. We have our case file. We have a new source file. What we've done is we've expanded out all the possible ways these things can match. We calculate the similarity metrics, TF, IDF, cosine similarity, age difference, distance, if we can get it from geocoding. And now we use the model, we feed these inputs into the model to generate predictions and identify which ones are true matches and which are not. All right, so again, we're faced with the same question. This is all nice, but does it work? Well, this is actually a kind of tricky one to evaluate. What we did is we applied it to a OSHA matching scenario. All right, so this is where we are matching investigations of fatal injuries from our Safety and Health Agency. We're matching those investigations to our case file. In many cases, we don't even have decedent or company name, but these have been previously matched by hand. All right, so our evaluation data is data that was not used to train the model, but it has been matched by hand. And so we can look at how well we can run our model on these cases and see how well the model's matches line up with what our human staff did. All right, so the results, we find that the model, even when it does not have access to the decedent or company name, is able to identify 92% of the human identified matches. I should mention that while the model does not have access to decedent or company name, the humans do have access to that information. All right, so the model is doing this without the most useful piece of information. We also find that when the model predicts a match and our records show there is no match, 88% of these missed matches appear to be real matches that humans had missed. All right, so even without the most useful identifying information in our data set, this machine learning approach is surprisingly effective, and it's something we now use in our work. I want to talk very briefly about one last challenge, which is matching to news articles. So news articles are another source of information for fatal injuries. But unlike, say, OSHA investigation records, they have absolutely almost no structure from the start. It's just a big chunk of text. And so before you can do anything, you have to pull out the relevant pieces of information. And that's quite challenging. So this is an example of a news article describing a person who was killed. Before we can even think about matching this to our case file, we need to identify things like the name of the worker, who they worked for, on what date they died, and so on. All right, so how do we do this? Well, professors have already talked about these sort of foundational models. You know, one of the ways you do this, a traditional way to do this, is to take pre-trained models for a variety of tasks like named entity recognition and dependency parsing, part of speech tagging. All right, so the named entity recognition model is trained to identify the names of people and dates and locations and identify those in text. And so this gives you a starting point, right? It gives you, okay, Paul Novicki is the name of a person mentioned in this article. What it doesn't tell you is whether he's the person who died, right? It could be the author. So to get that other information, you typically add additional parses like dependency trees. And then you, as you can see, they can be quite complicated. And then you try to add either rule-based systems or machine learning models to tie these pieces together so that you now know
Paul Nowicki is the person who was killed, not just a person in the article, but the person who was killed. This is the approach we struggled with for a number of years, and you might be able to tell just from sort of the complexity of the graphics here. It's a very complex approach, and it relies on each of these pieces working correctly. And one of the reasons it's very difficult is because these are sort of general systems, right? The named entity recognition is identifying every person. It's not identifying the person that you're interested in. And these, of course, are identifying, for example, all of these dependencies between words, not necessarily the ones that you're interested in. All right, so is there another way to do this? Well, very recently, there has become another way to do that, and that is by reformulating this as an extractive question answering problem. So an extractive question answering, you really only have two inputs to the model. You have the article, a big chunk of text, and then you have a natural language question, and that question can be anything. What the extractive question answer model is going to do is see if it can find the answer to that question in the text. All right, so what happens when we run an extractive question answer model on this particular text? Well, we ask, it's a good starting point, what was the dead worker's name? It will tell us it was Paul Nowicki. Now we can ask follow-up questions based on this initial answer. So for example, what is Paul Nowicki's age? It will tell us 51. What caused his death? It will tell us COVID-19. And on what date did he die? It will tell us April 9th. All right, so extractive question answering, we found very recently, gives us actually much better results than our previous parsing approaches. And it's also much, much easier to use. And so this is another technique we are now using to help us better combine and collect information about occupational safety and health statistics. All right, I don't know if we have time for questions, but I'm happy to take any. Not sure if there are, not on the chat though, but if anyone would like to raise a question now, that's the time, guys. Yeah, we actually are a little short on time, but I have a question here for, it's not really for you, but it's for Professor Tzarfati. Reut, do you have this kind of analysis, extractive question answering in Hebrew? Can do it in Hebrew? In the same ways we can do it in English, like Alex did? So yes and no, right? Of course, the question answering paradigm is based on language models, on pre-trained language models typically. And you would, so you have Aleph Bet, and you can definitely train and fine-tune a question answering model. But the question is, what are the questions, right? That was actually my question to the speaker. So how do you generate the questions such that they pinpoint the information in the answer? And I will just say that I just gave a talk, and a keynote talk at the MRQA workshop. It's the International Machine Reading Question Answering sort of community in NLP, showing a significant drawback when you try to do extractive QA on morphologically rich languages. That's a whole different talk of 40 minutes, so I will not go into that, but I will sort of leave it as a question. How would you propose to make the mechanism that actually generates the question? So such that the response is informative for you, for the whatever business goal. Yeah, that's a great question. And the way we do it is we simply describe it the way we would ask, and we try out a few different variations to see what works. And we found that it works quite well just doing it sort of in a way we would naturally ask the question. So yeah, I think for your domain where you know exactly what you're looking for, that's probably a good strategy. I would say that for Hebrew, it's not as simple because, for instance, if the answer is a named entity, we've already shown that this crosses morpheme boundaries
and it breaks words and then combine other morphemes together with white spaces in them. So it's easier, much easier to do it in English. But again, that's a different talk, maybe for the next meetup. Amazing. Okay, we're already organizing the next one, Yael. Take note. We have 2 speakers for the next meeting. I would also like to ask that to add that the record matching task, even when you have an identifier like we have in Israel, is still not a trivial task, because we have a lot of people coming from abroad and using passport numbers, or having student numbers or fictive numbers for all kinds, and we still have a big question on how to match records, even when we have a very specific and broadly used identifier. So it's still a hard question, and we've already started using your approach, or making a preliminary study at the Central Bureau of Statistics to use exactly this approach to see if we can use it to make better connections, to link records better. So yeah, thank you very much. I would like to present to you Professor Oren Tzur, that will Doctor, talk about... but thanks for the promotion. Okay. Well, to us you were like a professor. Okay. Associate professor. Okay. Dr. Oren Tzur. It's associate professor, right? Let me just share my screen. Give me a second here. Tell me if you see the presentation. Yeah. Okay, great. Should I speak English or Hebrew? What's I think עברית, אוקיי. מה שאתה מעדיף. אוקיי, בסדר. אז קודם כל תודה רבה שהזמנתם אותי, תודה גם לרעות על השידוך. כמו שאמרתם, אני אורן צור מבן גוריון, מהמחלקה להנדסת תוכנה ומערכות מידע, ואני הולך לדבר על hate speech. עכשיו, על hate speech וזיהוי של hate speech, קהילות של, אנחנו קוראים לזה קהילות של מפיצי שנאה, או באנגלית hate mongers. ההרצאה תהיה מחולקת ככה לכמה חלקים, ממש בקצרה אני אציג את המעבדה שלנו, כי אני חושב שאנחנו עושים עבודה טיפה שונה מכל מה שהציגו כאן, גם ממה שעושים באקדמיה וגם ממה שהציגו קודם, גם בבנק ישראל וכן הלאה, ואז יהיה קטע לא ארוך מדי של דוגמאות, הפעלה לקהל מה שנקרא, שאני ארצה אינפוט מכם. אני לא חושב שאני יכול לעשות סקר, אבל ננסה לראות איך זה יעבוד, ואז אני אדבר על המודל. בעקבות הדוגמאות, אני מקווה שנבין טיפה יותר טוב את האתגר, או האתגרים, ואז אני אדבר על המודל, ואם יהיה זמן אפשר להרחיב ולהעמיק, בכל אופן אתם תראו בסוף יש לינק, גם למאמר, גם לדאטה מתויג, גם לקוד, ועוד הרבה דברים אחרים. אז אוקיי, אז נתחיל. אז קודם כל טיפה על המעבדה או על מה אנחנו עושים ומה אנחנו לא עושים. אז רוב המחקר ב-NLP בכלל בעולם הוא מתעסק בטקסט, יש טקסט, ולטקסט הזה אין קונטקסט. מה זאת אומרת אין קונטקסט? לא, יש קונטקסט במובן כמו שלמשל רעות אמרה, כן, BERT למשל, זה אלגוריתם שהוא מבוסס, הוא יוצר contextualized embeddings שמבוססים, האמבדינג של מילה תלוי במילים האחרות במשפט, כלומר כל מופע של מילה יקבל אמבדינג טיפה שונה, אבל כשאנחנו מדברים על בלי קונטקסט, זה אומר שבעבודות כמו של רעות, או כמו מסמכים למשל של מוצרי אופנה, יש מסמך או טקסט או משהו שמישהו אמר, ואנחנו מנתחים אותו, אנחנו עושים פארסינג, לנסות לזהות מי כותב המאמר, מי החולה, מה הפגיעה והפציעה וכן הלאה, אבל תיאורטית זה טקסט שמישהו כתב או אמר למגירה או צעק בחדר סגור ולא אמר, אין פה, זה לא חלק מתקשורת, מדיאלוג למעשה. אבל מה שקורה בעולם, כשאנחנו מדברים או מייצרים טקסט לצורך העניין, אנחנו בעצם מתקשרים, מנסים להעביר רעיון, מנסים ליצור איזשהו קשר וחיבור ולשכנע, או להעביר איזה מסר, או ליצור איזשהו אולי רווח לעצמנו, כן, רווח חברתי לצורך העניין, וזה קורה בצורה מאוד מאוד דינמית ומבולגנת, ומה שעושים במעבדה אצלנו, ולכן היא נקראת NASLab, Natural Language
and Social Dynamics Lab, אנחנו מנסים לעשות את העיבוד שפה בהקשר של קהילת הדוברים. קהילת הדוברים זה יכול להיות קהילה של 3, 10, 100 אנשים שמנהלים איזשהו שיח ברשת חברתית, או בכיתה, כן, או בדיון בחדר ישיבות, וזה יכול להיות בהקשר הרבה יותר רחב של רשתות חברתיות עם אלפי ומאות אלפי ויותר מזה משתמשים, ואז לדבר על קהילות והדינמיקה בין הקהילות השונות, אבל שוב, עיקר העבודות שלנו מתמקדות בקו התפר הזה, בין השפה לבין ההקשר החברתי, שאותו אנחנו בדרך כלל נייצג בעזרת הרשת, רשת חברתית, לא סתם במובן של טוויטר, פייסבוק וכן הלאה, אלא רשת כמבנה שאיכשהו מקדד ומייצג את הקשרים בין האנשים שמעורבים בשיח. דוגמאות לפרויקטים במעבדה שלנו, אז אנחנו מתעסקים למשל בניסיון למודל מה שאנחנו קוראים large scale distributed campaigns, התערבות בבחירות, לעשות discourse parsing, עוד פעם מבוסס על קונטקסט, למדל semantic drift, digital forensics, ואני היום אדבר כאמור על hate speech detection בכמה רמות או מובנים. קצת דיסקליימרים שחייבים להגיד, אז קודם כל ההרצאה היום מבוססת על עבודה שנעשתה בעיקר על ידי 3 סטודנטים שלי, למעשה בעיקר על ידי אחד, אבל פלוס 2 האחרים, זה אייל ארביב, שזו היה חלק גדול ממה שאני הולך להציג עכשיו, זה התזה שלו, יחד איתו עבדו על הפרויקט סימור חנונה, ואברהמי שממשיך לעבוד על זה שוב מכיוונים טיפה אחרים, אבל גם הוא חלק מזה. הדבר השני זה הזהרה, מה שנקרא לא לבעלי לב חלש, מטבע הדברים ההרצאה שעוסקת ב-hate speech אז יהיו בה דוגמאות ואולי גם קצת תמונות שיש מי שירגיש פחות נוח איתם. מהניסיון שלי, ישראלים או יהודים, שרוב הדוגמאות פה הן קשורות לאנטישמיות, אבל לא דווקא, זה רק דוגמה, איכשהו יהודים חיים עם זה יותר טוב, אבל שאני מדבר על זה או מציג את זה, דברים דומים לחוקרים וקולגות לא יהודים, אז הם מזדעזעים, כי איכשהו להם זה חדש, אבל בכל אופן נראה לי שראוי להציג פה את הדיסקליימר הזה. אוקיי, כשאני אדבר על hate speech אני ככה רוצה לשתול לכם, כן, כמה שאלות או נקודות בראש, וכשנדבר ונראה דוגמאות תנסו לחשוב איך זה מתקשר לדברים האלה. כלומר, קודם כל מה זה בכלל hate speech? אני מדבר על הגדרה אופרטיבית, לא על איזה הגדרה מהמילון ש-hate speech זה שיח שנועד להשפיל או לפגוע במיעוט או בקבוצה על בסיס מין, מגדר, העדפה מינית וכן הלאה, אוקיי? איך אנחנו מזהים hate speech ספציפי, זה הדבר הראשון. השאלה השנייה היא ברמת היוזר, כן? מה הופך יוזר מיוזר שאמר איזה משהו, כן? הערה לא לעניין, בוטה יותר או בוטה פחות, ליוזר שנגדיר אותו כיוזר שמפיץ שנאה, ולכן מגיעה השאלה הבאה, מפיץ שנאה זה אומר שאנחנו נרצה לעשות משהו, לחסום אותו, אולי לעצור אותו, תלוי באיזה מדינה ושוב באיזה רמה, מה זה אומר בעצם? אוקיי, יש לנו יוזרים, מפיצי שנאה, מה הלאה? וממילא מעורבים פה בשיקולים האלה של מה אנחנו נרצה לעשות, כמה היבטים או פרספקטיבות. קודם כל הפרספקטיבה החברתית או המוסרית של מה זה בעצם, מה אנחנו רוצים לאפשר או לא לאפשר, או מה אנחנו מוכנים לסבול או לא לסבול. כמובן יש פה גם את ההיבטים החוקיים, שוב, בכל מדינה יש כללים וחוקים אחרים שקשורים לחופש הביטוי לעומת מה מותר או מה לא כלול בחופש הביטוי. יש היבטים ברמת הפלטפורמה, כן, אם אני טוויטר או פייסבוק ואני יכול להחמיר מעבר לחוקים ולחסום או להסיר או ציוצים ספציפיים או לחסום את היוזר, ואז שוב חוזרת השאלה, מה הופך יוזר ליוזר שנחסום אותו בניגוד ליוזר שרק נצנזר לו, כן, או נסיר כמה ציוצים שלו, וכשאני אומר policy wise אני מתכוון לרמה הממשלתית, כי אני יודע בוודאות שהממשלה יש כמה תוכניות בכמה משרדים, שמן הסתם רבים קצת על תקציבים ואיך לטפל בזה, אבל שמתעסקים בהתמודדות עם hate speech שמתגבר בעולם, בעיקר אנטישמיות שמתגברת בכל העולם, ומנסים לגבש איזושהי מדיניות כללית, איך לפנות למדינות לטפל בזה, איך לספק את הראיות
שוב, לא בשביל לזרוק מישהו לכלא, אבל בשביל לגרום למדינות להבין שיש בעיה למשל של אנטישמיות או אנטישמיות מתגברת, וזה לא תמיד מצליח. אז זה בגדול, ועכשיו כאמור להפעלה. אז בואו נראה כמה דוגמאות. אז אוקיי, הדוגמה הראשונה, אני לא אוכל לראות אתכם, אבל אז רק תחשבו על זה, אז יש לנו את זה, כן, אמירה, והיא אמירה יחסית שגורה, מספר היהודים זוכי פרס הנובל היא לא פרופורציונלית למספר היהודים בעולם, קודם כל זו עובדה, אז קצת קשה להתייחס לזה כביטוי בעייתי, אבל אני חושב שכולנו נסכים שאין פה גזענות נגד יהודים, אין פה, זה לא hate speech, כן? מן הסתם. אוקיי, בואו נראה דוגמה טיפה שונה, כמעט אותו משפט, אבל עכשיו נראים מספר היהודים בהוליווד, מספר הבמאים, כן, בהוליווד, הוא חסר פרופורציה למספרם באוכלוסייה, אז א' זה עובדה, כן, בדיוק כמו הסיפור עם זוכי פרס הנובל, כן, אז קצת קשה אולי להתווכח עם העובדה הזאת, אבל זה מעלה איזה ניחוח טיפה בעייתי, אני לא יודע אם אני רואה את האמירה הזאת, שוב בלי הקשר, אני לא יודע אם אני אסווג אותה כשיח שנאה, כהערה גזענית נגד יהודים, אבל אם אני רגיש, אז אני כנראה ארגיש קצת לא בנוח. מה עם האמירה הזאת? אוקיי, זה כבר, אני חושב שנסכים שפה לא צריך להיות רגיש במיוחד בשביל לראות את הבעיה, או אם ניקח דוגמה ממש מלפני שבועיים, מי יזהה מאיפה זה ומי אמר את זה, ישראל ממש שולטת או שלטה בקונגרס בעשור האחרון, אז כאן גם כן די ברור שהאמירה הזו יש בה יותר משמץ של גזענות, האמירה הזו אגב זה אמירה של טראמפ מלפני שבועיים, שצוטטה בהרחבה. אז אלה הדוגמאות, עכשיו כל אלה דוגמאות שהן עוד פעמים טיפה אבסטרקטיות, קשה לפעמים לשים את האצבע, ואנחנו בהחלט רואים שחלק הם לא, חלק בכלל לא גזעניות כנראה, חלק הם כנראה קצת יותר למרות שההבדלים דקים, וחלק גזעניות במפורש. בואו נראה עוד כמה דוגמאות. מה עם זה? אוקיי, אני אקרא, Did you know that most dog breeds were bred by whites who are awesome and they are awesome? אוקיי, רוב הכלבים הולפו, כן, על ידי לבנים. אז זה, אני לא שומע, חלק מכם אומרים משהו, אני רואה את השפתיים נאות, אבל לא שומעים, אז זה ממש מעורר קצת אי נוחות, אבל אם אנחנו נרצה לטעון במפורש שהי זו גזענות, יש פה איזשהו מרחב הכחשה, אוקיי? למרות חוסר הנוחות פה. מה עם זה? כשהלבן הצעיר ביותר היום יהיה מבוגר, אז רק 5% מהאוכלוסייה העולמית תהיה לבנה, שזה בניגוד לשליש מהאוכלוסייה לפני 100 ומשהו שנה ב-1900, אופה, קצת יותר בעייתי. ומה עם זה? אם לבנים רוצים להמשיך להתקיים, אנחנו חייבים to support our race, מה שזה לא אומר בדיוק, אז אוקיי, זה כבר ממש מקפיץ את כל פעמוני ההזקה, אבל שוב, אם היינו רואים רק את המשפט האחרון הזה, כן, כל אלה ציוצים אגב, אם היינו רואים רק את הציוץ האחרון, אז היינו מרגישים מאוד לא בנוח, והיינו גם אולי משוכנעים, כן, באופן עצמי, שהבן אדם שכתב את זה הוא גזען, אבל היה לנו קצת קשה להסביר למה צריך למשל למחוק את הציוץ הזה, או לתייג אותו כגזען ולהעיף אותו מטוויטר, כי אין פה קריאה ממש לאלימות, אין פה השוואה של יהודים או שחורים, לא יודע מה, לקופים וכן הלאה, או אמירה שיהודים הם חמדנים וכן הלאה. עכשיו, עוד דבר מעניין, שלושת הציוצים האלה הם על ידי אותו בן אדם, כן? כשאנחנו רואים אותם ביחד, אז נוצרת פה עוד פעם איזושהי מסה קריטית שכמובן נרצה להתייחס אליה, וזה קצת שונה מכל ציוץ בנפרד, ואולי ניתן קצת קונטקסט לסוג הציוצים האלה, ולמה יש לו בעיה, מה היה קורה אם היינו לוקחים סתם קלאסיפייר, ופשוט מאמנים אותו על סוג הדאטה הזה, אוקיי? אז הנה שתי דוגמאות, אוקיי, הדוגמה הראשונה היא Black Lives Matter, למשל, ויש דוגמאות דומות, כן, כמו ה-Black Lives Matter, שאנחנו צריכים להגן על שחורים, וששחורים הם מותקפים וכן הלאה,
ואלה לא ציוצים גזעניים בדרך כלל, Black Lives Matter כולכם מכירים את זה כסלוגן של התנועה נגד אלימות משטרתית נגד השחורים, וזה כמובן בצדק. לעומת זה, המשפט הבא הוא משפט שהוא סלוגן של הניאו-נאצים באמריקה, הוא ידוע בתור 14 המילים. עכשיו, אם תשימו לב, שוב, אין פה קריאה ספציפית לאלימות, כן? יש פה איזה מין אמירה שבשביל להבטיח את העתיד של הגזע הלבן, אנחנו צריכים לספק הגנה לגזע הלבן ולילדים שלנו. לכאורה זה כמעט כמו ה-Black Lives Matter, כן? אבל ספציפית עוד פעם, אנחנו יודעים, זה סלוגן הרשמי, כן, של ניאו-נאצים תומכי העליונות הלבנה באמריקה, שוב, עד כדי כך זה ידוע שזה נקרא השבועה של ה-14 words, כן, בזה נשבעים, ושוב, אם אנחנו נאמן קלאסיפייר פה, אז אנחנו כנראה למשל נזהה אולי ש-White Lives Matter יזוהה כגזעני, והמשפט השני פה אולי יזוהה כלא גזעני, וגם אם נצליח להבדיל פה בין ה-Black ל-Whites, מה קורה אם פתאום נעשה משהו חדש, Muslim Lives Matter, Chinese Lives Matter, Jewish Lives Matter, מה יקרה אז, אוקיי? אז קלאסיפיירים כאמור, יש להם נטייה קצת ליפול בדברים האלה, יש לנו פה קצת בעיה. עד עכשיו ראינו דוגמאות שהן דוגמאות כלליות, כלומר אם מדברים על יהודים או באופן כללי או על לבנים או על שחורים, בואו נראה רגע משהו טיפה יותר ספציפי. אז הנה האמירה על אימי שומר, אני מניח שרובכם מכירים את אימי שומר, אז either a Modi-based creature in our modern pop culture are successful than אימי שומר, probably not. אוקיי, אז יש פה ביקורת על אימי שומר, שטוענת שהיא טיפוס וולגרי שמשגשג בעולם הפופולרי, כן, של ימינו. זו ביקורת שיכולה להיות עניינית, כן, אני יכול לדמיין, אולי אפילו את אמא שלי אומרת משהו כזה, כן, אני מניח שאמא שלי למשל לא תהנה מההומור של אימי שומר, והיא תחשוב שזה וולגרי מאוד, וזה לא בהכרח גזעני, אבל אני אטען שהמשפט הזה הוא מאוד גזעני, לא רק בגלל מה שכתוב בו מילולית, יש לו גם המשך, לא משנה, אבל תשימו לב לסוגריים המוזרים האלה, אוקיי? הסוגריים המוזרים האלה זה בעצם סימון דרך של ניאו-נאצים, או עליונות לבנה וכן, בגדול לסמן יהודים, ואנחנו נראה טיפה יותר מה המשמעות של זה ואיך השימוש בזה מתרחב, אוקיי? בעצם מה שהם שמו עליה פה זה התווית היהודייה, זה לא כתוב במפורש, אבל אמרו, אימי שומר היהודייה היא הדבר הכי נורא שגורם בעצם לנזק לתרבות שלנו המערבית הלבנה וכן הלאה. כמה מילים על הסימן הזה, קוראים לו האקו, אז ככה זה דרך של כאמור גזענים, ניאו-נאצים לסמן יהודים או מוסדות יהודיים, זה התחיל בתור איזה מים של אודיו, כן, פודקאסט שנקרא זה דיילי שואו, זה משחק על הדיילי שואו, כן, ששם כל פעם שהזכירו שם של יהודי היו עושים אפקט קולי כזה של הדהוד, של משהו מסתורי ואפל, וזה תורגם בעצם לטקסטואל מים, שנראה ככה עם הסוגריים האלה, הדהוד על ידי בלוגר שנקרא The Right Stuff, ניאו-נאצי מוצר, והנה ככה זה נראה, אתם יכולים לראות איך נראה הדבר הזה, הוא מדבר שם ספציפית על אימי שומר, שרה סילברמן, צ'אק שומר, שהוא קרוב משפחה של אימי שומר ומנהיג הדמוקרטים בקונגרס, בסנאט לדעתי, לא בקונגרס היה, וכן הלאה. אתם יכולים לראות אגב באתר הזה שנקרא The Daily Stormer, כן, אתם יכולים להבין מה זה האתר הזה גם כן, את הקאונטר פה בצד שמראה את הדעיכה של אחוז הלבנים בעולם, כן, וכמובן את הרמז לזה שהיהודים הם מקדמים את ה-11 בספטמבר וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? הדבר הזה הגיע למיינסטרים טוויטר למעשה, ולא רק טוויטר בסביבות 2000 וסוף 2015, תחילת 2016, והנה למשל ג'פרי גולדברג בסוף 2015 תוהה מה זה הסוגריים האלה שהוא פתאום רואה מסביב לשם שלו, ומישהו שאפשר לראות שהוא לא מתבייש בנציותו, מודיע לו, זה הדרך שאנחנו מסמנים יהודים. אוקיי? הנקודה שיש פה זה קצת יותר מורכב, מסתם לסמן יהודים, הנה דוגמאות של כל מיני ציוצים, אז 3-4 דוגמאות למעלה הן דוגמאות של שימוש אנטישמי, למרות שלא תמיד קל לראות את זה,
אבל הראשונה למשל, אפשר לראות שם יהודי במובהק, רוזנברג, ואומרים אובנוורתי, כן? לתנורים, כן? לעומת זה בציוץ השני, יש סביב המילה גלובליסט, עוד פעם גלובליסט זה שם קוד של גזענים ליהודים, שהם גלובליסטים, הם לא נאמנים לאף מדינה וכן הלאה וכן הלאה, אבל אם תסתכלו למשל עד לדוגמאות, השלוש הדוגמאות התחתונות פה, אז אנחנו רואים שהסימן הזה הוא בעצם מאוד רב משמעי, הוא מופיע בתפקידים אחרים, הוא מופיע בתור חיבוק, כן? למשל באמצע שם, this woman needs a big hug, המילה hug וסביבה המעטפת הזו של החיבוק, זה משמש הרבה פעמים לאנשים שיש להם פודקאסט או תוכנית רדיו, להגיד שזה עכשיו בלייב, או המשודר, הגלים האלה של שידור, או סתם לצורך הדגשה no, כאילו במקום סתם סימני קריאה או כוכביות משני הצדדים, ואז משתמשים בסוגריים האלה, כלומר יש פה תופעה שהיא עמוקה וקצת קשה לסיווג, שוב גם ברמה של סתם ריבוי משמעות ברמת הסימונים, גם כמו שראינו קודם, לפעמים אמירות על הגזע הלבן שהן על גבול הלגיטימי או דומות מאוד לאמירות שהן לגיטימיות, סוג של דוג וויסלינג, וגם ברמה של מה שנקרא פרדוקס הערימה, של מתי בעצם הערות שהן אפורות מצטברות ועוברות את הגבול ואי אפשר להתעלם מהן. כבר נותנים אוקיי, נתנו למישהו ליהנות מהספק, נתנו לו ליהנות מהספק, אבל לא, עכשיו החלטנו הבן אדם הוא גזעני, מקדם שיח שנאה, ולעשות מה שמחליטים לעשות, אבל לפחות אפיינו את הבן אדם או את החשבון. אוקיי. בשביל, עכשיו אני מגיע לחלק בעצם שהוא טיפה יותר, אני אקרא לזה טכני, אבל הוא קצר ומאוד באוויר, אתם תוכלו לשאול שאלות אם יהיה זמן או להסתכל במאמר וכן הלאה. אז מה שהחלטנו שבשביל להתגבר על הבעיות האלה, ואגב יש לנו תוצאות שאני לא אציג פה שמראות שאלגוריתמים לזיהוי hate speech הם לא מצליחות יפה, הן לא מתרגמות טוב מדומיין לדומיין, הן לא מוכללות היטב, ועוד סדרה שלמה של בעיות איתם, ומה שאנחנו החלטנו לעשות זה בעצם לעשות שיפט מסיווג ציוצים או אמירות, כן, ברשתות חבריות כאמירות שנאה או לא אמירות שנאה, ובעצם להתמקד ברמת היוזר, זה דבר אחד. זה לא שאנחנו לא מסתכלים על ציוצים, אנחנו בוודאי מסתכלים ומסווגים ציוצים, אבל שוב, המטרה או העדשה הרחבה יותר שאנחנו מסתכלים ובודקים בה זה רמת היוזר, והדבר השני, אם אנחנו מדברים על יוזר, אז אפשר להסתכל בעצם על הרשת שמסביבו, כן? כלומר על השכונה שבה הוא מדבר. כשביקשו ממני בהתחלה כותרת ואבסטרקט להרצאה הזאת, אז אני חשבתי שזה בעברית, אז שלחתי את הכותרת, אוי לרשע ואוי לשכנו, אוקיי, זה הרעיון פה, אנחנו נזהה את היוזרים שהם מפיצי שנאה, על ידי בחינה לא רק של הציוצים שלהם עצמם, אלא גם של הציוצים של הרשת שסביבם, אוקיי? ובעצם ההנחה שמסתתרת פה היא זה שאנשים לא שונאים לבד, כן? נוצרות קהילות של שנאה והם פועלים בצורה מתואמת, יוזרים שמקדמים שנאה ומתקשרים ומעודדים אחד את השני ועוקבים אחד אחרי השני, וזה יכול מאוד להגביר את הסיגנל שלנו. אז שוב, לפני שאנחנו מגיעים לרמת היוזר והרשת, אז אנחנו התעסקנו עם כל מיני קלאסיפיירים, חלק off the shelf וחלק שבנינו בעצמנו לזיהוי ציוצים, לזיהוי שיח שנאה ברמת הציוץ. אנחנו בסוף התכנסנו לשימוש בדיסטילברט, עוד פעם דיסטילברט זה גרסה רזה ומהירה של BERT, היא open source, אפשר להשתמש בה, עשינו לדיסטילברט fine-tuning עם bidirectional LSTM, עם attention ו-dropout, ומזה הוצאנו prediction שאומר, נותן בעצם likelihood, כן, נותן ערך בין 0 ל-1, שאומר כמה הציוץ, כמה סביר שהציוץ הזה הוא ציוץ שנאה, ברמת הציוץ, במנותק מכל השאר, אוקיי? זה ברמת הציוץ עצמו. אנחנו ניסינו עוד אלגוריתמים אחרים, ושוב בסוף המצגת יש לי מה שנקרא באקסטראז, מי שירצה יוכל לראות תוצאות והשוואה בין אלגוריתמים שונים.
כשעברנו לרמת היוזר, אנחנו בעצם לקחנו את היוזר וחילקנו את הדאטה לשלושה סטרימים, הסתכלנו על האיגו נטוורק, מה שנקרא איגו נטוורק של היוזר, זה היוזר, מי שהוא עוקב אחריהם, מי שעוקב אחריו, הקשרים ביניהם, ומזה עשינו ועשינו כמה דברים. קודם כל הסתכלנו על הציוצים עכשיו, לא רק של היוזר עצמו, אלא על הציוצים של כאמור השכנים שלו ברשת, שוב שכנים משני סוגים, אלה שהוא עוקב אחריהם ואלה שעוקבים אחריו, וחוץ מזה הכנסנו לרשת, כן, לרשת הנוירונית שבנינו, הכנסנו גם אוסף של פיצ'רים שמקדדים את המבנה של הרשת, כן, ממוצע דרגות, מספר משולשים, מודולריטי, אוסף של פיצ'רים, מספר עוקבים מנקבים וכן הלאה, אוסף של פיצ'רים שרלוונטיים שוב למבנה הרשת, איחדנו את כל הוקטורים האלה, שוב תשימו לב, יש לנו את החלוקה, אם אתם, לא יודע אם אתם רואים פה את העכבר שלי, אבל אתם רואים פה מהיוזר יש את החלוקה למעלה שמגיע לסטרימים השונים ולמבנה הרשת, עם הקלאסיפייר שהצגנו, ה-PLM זה Post-Level Module באמצע, שהוא אותו דיסטיל ברט עם ה-Fine-Tuning שהראיתי בשקף הקודם, ואז בסוף איחוד של הוקטורים שיוצאים מכל אחד מהמודולים האלה, שהם מועברים לקלאסיפייר פשוט, השתמשנו ב-Feed Forward Neural Network, כן, פשוט, אפשר אבל להשתמש תיאורטית בכל קלאסיפייר שרוצים, זה פועל טוב, בשביל להוציא פרדיקציה ברמת היוזר. בשביל לסבר את האוזן או את העין לגבי התוצאות, אז מה שאתם רואים פה זה השוואה של הפיצ'רים השונים, מה שנקרא Ablation Test, כש-U זה רק הציוצים של היוזר, U פלוס החץ של ה-F, U זה ה-follower של היוזר שהוא בפוקוס, UF זה היוזר, זה מי שהיוזר שלנו שבפוקוס שלנו עוקב אחריו, ו-N זה אוסף הפיצ'רים של הרשת, המבנה של הרשת, מה שאנחנו קוראים מטה פיצ'רים, אפשר לראות שמבחינת ה-F1 התוצאות הטובות ביותר שמתקבלות, הם כשמשלבים שלושה סוגים של פיצ'רים, הסטרים של היוזר, הסטרים של היוזר, של היוזרים שהיוזר שלנו עוקב אחריהם, והמבנה הכללי של הרשת, אבל אפשר לראות פה כאמור מהטבלה הזו את השיפור באופן כללי ומה כל דבר תורם, אז אנחנו רואים שזה עוזר פה, כל הדברים האלה, ואכן משפר מאוד את התוצאות. זה בגדול, אני לא יודע כמה זמן עוד יש לי, יעל תסמני לי עם היד. ממש עוד דקה וחצי בקושי. אוקיי, דקה וחצי בקושי, בסדר, לא, אז אני ממש לקראת הסוף, אני רציתי לדעת מה להרחיב ומה לא, אז אני אגיד שוב, יש בסוף המצגת מי שירצה, אחרי זה אני אשלח לו השוואה של כמה מודלים על זה, ואני יכול להגיד שזה פועל יפה על כמה וכמה דאטה סטים, גם על הדאטה סט של טוויטר, גם על דאטה סט של גאב, זה רשת שבעיקרה היא של אנטישמים או גזענים בגדול, וגם על הרבה דאטה סטים אחרים. כמה תופעות מעניינות ברמת הבלשנות וכן הלאה. אז קודם כל אנחנו יכולים לראות שהשימוש הזה, למשל, אני חוזר פה לאקו, למרות שכאמור, הדאטה סטים, יש לנו דאטה סטים רחבים יותר, שכוללים שיח שנאה מגוון הרבה יותר מאשר השימוש באקו, אבל אפשר לראות שהאקו הזה, קודם כל, עם הזמן הוא הולך והופך לציון את כל מי שאנחנו שונאים, כן? לא רק את היהודים, אבל גם יהודים. אנחנו יכולים לראות תופעה בלשנית מאוד מעניינת, שנקראת Expressive Lengthening, למשל, וזה הופך, כמו שאתם רואים פה בג'וס, גם הוסיפו פה את האוים, וגם מוסיפים עוד ועוד סוגריים לצורך ההרחבה, רואים אבסטרקציה של הדבר הזה, גלובליסט, בנקרס, הוא, ואז מי שמכיר את הקוד יודע מה זה ההוא הזה, כן? זה לא הוא תמים, זה היהודים, וכן הלאה, ויש עוד דוגמאות לתופעות מעניינות, הייתי אומר יצירתיות לשימוש שונא בדבר הזה, בזה אני בעצם מסיים, פה יש קוד, מי שרוצה כאמור קוד, קישור למאמר, דאטה מתויג, אז זה פה, ואנחנו עובדים על הרחבה של זה, על דאטה של פרלר, על כל מיני גישות ששוב משלבות את הרשת בעוד צורות יותר מתוחכמות, וזהו בגדול, תודה רבה לכם, שאלות למי שרוצה.
עד כאן. אני חושב שלא נשאר לנו זמן לשאלות בהקצאה הזאת. דוקטור אורן צונג, תודה רבה. ממש ממש מעניין וחשוב, ובכלל מסוג הניתוחים שבטח משרד החוץ יכול להיות מעוניין בהם, ואפילו משרדים אחרים. אני אזמין עכשיו את המרצה האחרון שלנו לערב, את ג'יימס בק. I am honored to invite James back from the data engineer from the Australian Tax Authority. James, you're with us here? Hey, yes. Am I able to share my screen? Yeah, I'm sorry. Oh, good. Cool. Thank you very much. So, as mentioned, my name's James Beck. I'm a data engineer at the Australian Taxation Office, and I wanted to talk a little bit about MLOps, which is machine learning operationalization, all about taking machine learning models and really scaling them out to an enterprise view, and just sharing some of the stories that we've come up with in our journey. So the current solution that we have in place looks a little bit like this. So we have an end-to-end model development pipeline. Sounds similar to some of the different things I've heard people talking about throughout the conference today. So we use various different open source pieces of software such as Apache Airflow, Kubernetes, and we have largely automated deployments. So we push our code into GitLab and then have a GitLab runner which packages up our R and Python code and schedules it as a DAG or a directed acyclic graph to run on Kubernetes or with a shared data source underlying it. So we wanted to take this kind of end-to-end pipeline and try to uplift it with various MLOps principles. So I've got a little quote here from mlops.org, which is a really good resource on MLOps. And their quote there says that with machine learning model operationalization management, or MLOps, we want to provide an end-to-end learning, machine learning development process to build, design, and manage reproducible, testable, and evolvable ML-powered software. So what machine learning really means to me is it's all about a series of principles. So we have these various principles and we want to use them and apply them to the design of our system to try to make it better and address these challenges that you start to see and experience once you scale this out to hundreds of models into thousands of models and try to use them across a large enterprise. So I've picked these 5 MLOps principles to focus on. You'll see various lists out there. Some will have different ones, some will have more, some will have less, but I think these are a good 5 that kind of relate to where our journey at the ATO. So the first one is monitoring. So models can run often and output a lot of data that needs to be analyzed quickly. You can imagine once you have lots of models up and running, you really want to be able to understand different model drifts. So over time, if you have concept drift happening, infrastructure utilization, so checking is your underlying infrastructure being stressed too much? Is it being underutilized? Model integrity, so making sure that distributions of the data coming in stay consistent, and you also want basically to have a catalog of all the models running across your enterprise. So to solve this, we really need a central view of all the models with these key statistics highlighted. And at the ATO, we're building a custom metric aggregation and visualization solution that we're calling Control Tower, that I'll go into a bit in a future slide. The next principle is versioning. So due to rapid experimentation and changing data, models can iterate quickly, and versioning is needed both from a governance and an engineering perspective. So when we're developing a machine learning model, we might, and especially this becomes an issue once we start to spread across multiple teams. So you might have one team
working on some feature engineering and another team working on trying out a new algorithm. And you really want to have a very clear idea of when certain features are added to your model so that so that other people using your model understand what version they're using, and so you can consistently evaluate it. So you really want a consistent system for tracking model versions. We're using a few different things to solve this. We're implementing an open source tool called MLflow that I think someone else has already mentioned today, which is great, as well as GitLab for versioning the code. Another challenge is reproducibility. So when you're training a machine learning model, there's often a lot of complex statistical and probabilistic algorithms. So needing to use best practice to do various things like seeding, to really provide the ability to rerun model training and reproduce equivalent models. So we're using MLflow to help us with this. But as I said, there's also a lot of best practices that you can use throughout your teams to really help with this as well. Experiment tracking is another one. So when testing lots of different models, need to keep track of all the hyperparameters used. And so we need a consistent system for tracking this experimentation process. And that's one of the key things that MLflow does, and one of our primary use cases with MLflow. And lastly, for testing, many assumptions go into making a machine learning model, both about the data as well as the algorithm itself. And so we want a system for testing these assumptions throughout the model lifecycle. So even though it might be quite early on that you ingest your data, and you might do some testing on the data when you ingest it around some assumptions, you also want to test throughout the model lifecycle that those assumptions remain true. And so we're working on a best practice guide as well as some unit test templates for our teams, and looking into the future to start automating these tests through GitLab, through our continuous integration and continuous deployment pipelines. So Control Tower, I mentioned earlier, is our custom model monitoring solution. So we really wanted this to be able to serve multiple monitoring use cases at various levels of the organization. So we wanted it to be able to be used by data scientists to review their models, data engineers to look at how the platform's performing, business clients to be able to look at models across their business area that relate to their particular use case, as well as executives getting a more whole of organization view. So it's also able to act as a model catalog and metastore. So the way we've set this up is we've basically created an API that lets our various model training solutions send their data into the central database where it's aggregated, and then another API can be used to retrieve that data and visualize it in various systems. So currently we're working with Grafana as an open source visualization tool. We're looking to move it into Power BI, which is our enterprise BI and visualization solution in the future. And we're also hoping that as well as visualizing in dashboards, that these APIs can also be used to trigger automated retraining in the future once the solution matures. I mentioned MLflow, open source tool, and it really contains 3 different components that all kind of work together to support the machine learning lifecycle. So MLflow tracking is used to log parameters, metrics, and artifacts. So during model training, you can collect all these inputs and outputs and then compare them between experiments. MLflow models, which provides a consistent interface for models. So you can take models trained through various packages such as TensorFlow, scikit-learn, PyTorch, and provide a consistent interface to deploy those models.
and MLflow model registry, which gives us the versioning, staging, inference, and serving of these models that are bundled up through MLflow models. GitLab is a very important tool for us, so we use it for a lot more than just version control of our code. We also use the continuous integration, continuous deployment pipelines that it provides to do our automated deployments, as well as in the future looking to run various tests and validation across the code. So it's a very, very powerful tool that we make use of. Finally, I wanted to talk briefly about ML testing. So testing machine learning pipelines can be quite complex. As I mentioned, there's various steps, as I have shown on the right. There's fetching the data, cleaning it, preparing it, and into training and deploying. And all these various steps have different assumptions and different tests that you want to perform. And it can be a bit daunting about how you implement this, especially from an engineering perspective, trying to work across multiple teams. Google has a fantastic paper that I would recommend on this topic called the ML Test Score, which I've linked there, and provided this presentation to David, who'll be able to distribute it as well. And this really gives a very pragmatic look about a team at Google trying to implement this and giving a very, very pragmatic approach where it's not an all or nothing approach. Teams can adopt various aspects of this and start to inform a more universal ML test score to give an overview of how the model's performing. And just a final note that from an overall engineering perspective, it can be quite challenging, as data scientists tend to write a lot of code in scripts. You sometimes lack hooks to access various parts. For example, it can be quite difficult if you wanted to run automatic tests if you don't know what data the team's using. So starting to establish some of these larger governance processes as well can feed very heavily into the ability to mature a lot of this. So thanks very much for listening, and I'm happy to take any questions. David, James, thank you so much. I'm not sure if there are any questions though at the chat, not yet. Was actually very practical, sharing all those tools that you're using. David? Yeah, I'd just like to point, this presentation was very important to me because I think most of the ministers in Israel are not yet aware of that machine learning is an iterative process. You have to keep doing it and keep looking for it and keep checking what's happening, because sometimes the data can change, or the reality changes, and it can affect the models and the performance of those models. So this part of version control and managing experiments and having a defined infrastructure to do all that is so important, and at least for now a little overlooked. So it's really important that we start that discussion, both looking for tools, for the methodology, for everything, just to really do that and do machine learning the right way, and not just drift away in tons of different options that in the end just go and become more and more complex. Because the real idea in the end is to make it simpler, to make it better, simpler, faster, and to allow the government to use data to make decisions, to be really a data-driven government. I will switch to Hebrew now. אז תודה רבה גם לג'יימס בק על הפרזנטציה הזאת, מאוד מאוד חשובה, באמת. ורציתי גם להגיד תודה גדולה לחברי הקהילה
של חברי ג'רוזמל שהשתתפו בהכנת האירוע הזה, לשימי, שמעון יצחק, לנטליה סמושקין ולשוקי כהן. תודה גדולה. למארגנים מצד רשות התקשוב, ליעל בראל המדהימה, לרחל רן, לאבי סיטקה, ליניב שפיצר. תודה רבה לדוברים שלנו, ליוליה נודלמן, לפרופסור רות צרפתי, לאלכס מז'ור, לדוקטור אורן צור, לג'יימס בק, ושוב תודה לתומכים של הקהילה, למיידין GLN, של קהילת ירוזמל, למיידין GLN, לעיריית ירושלים, ג'נקסט, המשרד לירושלים ומורשת, סטארט-אפ ניישן סנטרל, הרשות לפיתוח ירושלים, מובילאיי ואורקל פור סטארט-אפס, ונראה את כולכם ב8/12, פיזית, פייס טו פייס, בשעה 6:30 במלון בת שבע. תודה. אתה רוצה להוסיף עוד מילה 2? לא, תודה רבה לך על ההזדמנות ועל הנחישות של השיתוף פעולה הזה, מעריכה הזאת. תודה. תודה לכולם. אם צריך, אנחנו גם נשתף את הפרזנטציות של המרצים, של הדוברים שמסכימים. יש הקלטה של האירוע, היא נמצאת בפייסבוק, זמינה לכולם. ומי שצריך גם, אני מניח שנוכל להוציא אותה בדרכים אחרות. תודה לכולכם, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. ביי ביי. ביי ביי.